פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת קודי שנת תשפ"ד, נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע, פרשת קודי תשפ"ד, היא המסיימת את חומש שמות. השבת בסייעתא דשמיא מסיימים את החומש השני, חומש הגלות והגאולה, ספרם של בנים, והפרשה עוסקת בסיכום התרומות שניתנו לעשיית המשכן. כותב רש"י, אלה פקודי המשכן, משכן העדות, אומר רש"י, אשר פוקד על פי משה, אלה פקודי. בפרשה זו נמנו כל משקלי נדבת המשכן לכסף ולזהב ולנחושת, ונמנו כל כליו לכל עבודתו. הוא אומר רש"י, כל הסיכום של התרומות ניתנו כאן בפרשה עם הסיכום שלהן. הוא אומר רש"י, ולמה נאמר המשכן משכן שני פעמים? רמז למקדש שנתמשכן בשני חורבנות על עוונותיהם של ישראל. הקדוש ברוך הוא לקח את בית המקדש כמשכון, שאם עם ישראל חס וחלילה לא יקיימו את התורה, הקדוש ברוך הוא יעניש אותם בחורבן בית המקדש. כמו שאומרת הגמרא במסכת קידושין, קילה הקדוש ברוך הוא את זעמו על עצים ואבנים, ולא קילה את זעמו על עם ישראל. שואל השבטי חכמים, מהיכן לומדים את זה? איפה אתה רואה שהקדוש ברוך הוא לקח את בית המקדש כמשכון? אומר השבטי חכמים, כתוב, אלה פקודי המשכן משכן. פעם אחת כתוב בה הידיעה המשכן, או פעם אחת כתוב משכן בלי הידיעה. לומר לך שהמשכן הכוונה לבית המקדש, בהי הידיעה, הכוונה לבית המקדש, בית עולמים. לאחר מכן כתוב משכן הכוונה שנתמשכן. הקדוש ברוך הוא לקח את בית המקדש כמשכון. אומר בעל הטורים, זה גם מסתדר טוב, כי המילה משכן הוא בגימטריה 410, הכוונה לבית ראשון, שנלקח כערבון כשעם ישראל חטאו, בית ראשון חרב בגלל עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עד הקדוש ברוך הוא לקח את המשכן ולקח אותו כערבון מעם ישראל. רב זלמלא מווילנה שאל שאלה, אם חז"ל הקדושים מלמדים אותנו, כמו שרש"י כותב כאן, שבית המקדש נקרא בשם משכון, הרי ידוע לכולם שבמשכון אומרת התורה, עד בוא השמש תשיבנו לו. כאשר אדם לוקח ממישהו משכון, ומה שהוא לקח ממנו משכון, זה שמיכת לילה, זה כריות לילה, אומרת התורה, עד בוא השמש תשיבנו לו. אתה צריך לה, במה ישכב? אם אין לו מה לשכב, אין לו מה לישון, אז הוא יצעק אליי, אומרת התורה, והיה כי יצעק אליי ושמעתי כי חנון אני. אז אל תתחיל איתו, תחזיר לו מיד את המשכון בערב. אותו דבר אם זה כסות יום, הוא לקח ממנו את המעיל, אז הוא צריך להחזיר לו את זה מיד בבוקר. אם ככה שואל רב זלמלא מווילנה, אומר, אני לא מבין. אם כולנו יודעים שהקדוש ברוך הוא לקח אותו כמשכון, הקדוש ברוך הוא צריך להחזיר אותו. כידוע לכולם שעד בוא השמש תשיבנו לו, למה הקדוש ברוך הוא לא מחזיר? ובעיקר כשהתורה כותבת, והיה כי יצעק אליי ושמעתי כי חנון אני, הקדוש ברוך הוא שומע את הצעקות שלנו. אומר רב זלמלא מווילנה, סימן שאנחנו לא צועקים. כי אם היינו צועקים לקדוש ברוך הוא שאנחנו רוצים בית מקדש, ודאי היינו מקבלים את זה בחזרה. אלא סימן שאנחנו לא צועקים, ולא לכולם, לדאבוננו, יש צער מחורבנו של בית המקדש. אומר רב זלמלא אבלדה, כי אדם שמתפלל באמת, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא באמת ובתמים, שהוא רוצה את בית המקדש, אין ספק שהקדוש ברוך הוא ישפיע עליו את השפע שמקבלים מבית המקדש כאילו הוא קיים. הקדוש ברוך הוא ייתן לו את השפע הזה וייתן לו את כל מה שהוא צריך, כאילו שבית המקדש עומד וקיים. הרב יוסף חיים זוננפלד בספרו חוכמת חיים מביא על זה דבר נוסף. כאשר אדם לוקח מהעני כרית, והוא צריך להחזיר לו את זה בלילה, אבל אם יש לו כרית נוספת, חוץ מהכרית הזאת שהוא לקח אותה, יש לו כרית נוספת, הוא לא חייב להחזיר לו את המשכון מדי ערב, כי יש לו כרית אחת. הכרית הזאת זה מה שנקרא אקסטרה, זה, יש לו כרית נוספת, אז כרית נוספת זה נחשב כבונוס, זה לא שחסר לו כריות. אם ככה, אומר הרב זוננפלד דבר נפלא, אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא לא מחזיר לנו את בית המקדש, סימן שמה? שיש לנו תעסוקות אחרות חוץ מזה. כי אם בית המקדש היה עיקר התעסוקה שלנו, לא היה לנו שום דבר אחר חוץ מזה, אז הקדוש ברוך הוא היה מחזיר לנו את המשכון. אלא מה? יש לנו כריות אחרות שעל מה אנחנו נשענים, ובזה אנחנו בוטחים, ולכן אנחנו לא זוכים שהקדוש ברוך הוא מחזיר לנו את בית המקדש. אלה הדברים
שכותב הרב יוסף חיים זונפלד. היינו רוצים לעמוד היום על בגד אחד מבגדי הכהן הגדול, כמו ששבוע שעבר עסקנו בכלי אחד מהכלים שהיו במשכן, עסקנו בכיור, במראות הצובות, היינו היום רוצים לעסוק בעזרת השם בסייעת הדשמיה באחד הבגדים שהיה לכהן הגדול. לכהן הגדול היו שמונה בגדים, ככה אמרה התורה בפרשת תצווה, ואלה הבגדים אשר יעשו חושן ואפוד ומעיל, כותונת תשבט, מצנפת ואבנת. חסרים פה שתי בגדים, ודיברנו על זה כבר, הבגדים שחסרים זה ציץ ומכנסיים. מופיעים פה שמונה בגדים, חוץ משניים. אומר הרמב"ן, למה מופיעים פה רק שישה בגדים? כי הציץ אינו בגד, והמכנסיים אינם לכבוד ולתפארת. המכנסיים הם רק לחסות בשר ערווה. הציץ לא נחשב בגד, לכן הוא לא מופיע פה, ואילו המכנסיים, הכתוב כאן, והיו הבגדים לכבוד ולתפארת, לכן הם לא נמצאים כאן. כך אומר הרמב"ן לבאר. ברשימה הזאת מופיע החושן כבגד הראשון. החושן מופיע כאן כראשון בין הבגדים, למרות שבעשיית הבגדים מופיע האפוד ראשון. האפוד כתוב, לעשות את האפוד, התורה מתחילה איתו ראשון. והסיבה, כיוון שהחושן אין לו על מה לעמוד. החושן כדי שהוא יעמוד, הוא צריך להיות מחובר למה? לאפוד. על מה אתה תולה אותו? האפוד מגיע לו מלמעלה כתפות, והוא מחובר אליו. היות מחובר אליו, אז אתה חייב קודם כל לייצר את האפוד, כדי שתוכל לקשור אליו את החושן. אז לכן בעשייה מופיע קודם כל החושן, למרות שבציווי מופיע קודם, בעשייה מופיע קודם כל אפוד, למרות שבציווי החושן הוא ראשון. אלה הדברים שאומרים רבותינו בעניין הזה. אומרת התורה בפרשת השבוע, ויעש את החושן מעשה חושב כמעשה אפוד. ממה זה עשוי? זהב, חלט וארגמן, ותולעת שני ושש מוזר. רבו יהיה כפול, עשו את החושן, זרת אורכו וזרת רוחבו. דיברנו כבר באחד השיעורים בשבועות האחרונים, זרת המידה שלו זה חצי אמה. חצי אמה זה הגודל שלו, חצי אמה, השאלה איך לוקחים את האמה. אם הוא 25, אם הוא 50 סנטימטר, זה אמה, אז מחציתו זה 25 סנטימטר. אם אתה לוקח אותו בתור 58 סנטימטר, אז חצי אמה היא 29 סנטימטר. זה צורת החלוקה, והגודל של זרת זה חצי אמה. המדידה היא מפה לפה. זה צורת המדידה של זרת, כי לא הגודל של זרת, אלא מפה עד פה. זה הגודל שמודדים אותו, זה המדידה של הזרת. והמדידה הזאת היא חצי אמה. אלה הדברים שכותבים המפרשים בסייעתא דשמיא. לפני שנתקדם, רק נעמוד על נקודה אחת. על החושן הזה היו כתובים 12 שמות השבטים. ראובן, שמעון, לוי, 12 שמות, וכל אחד מהם הייתה לו אבן ייחודית משלו. האבנים מנויים בפרשת תצווה, ואלה האבנים, חושן, כתוב שמה, עוד מהם פיתדה ברקת, נופך ספיר ויעלום, לששבו ואחלמה, ואחרי זה יש שם שוהם וישפה, מופיעים שם 12 סוגים של אבנים, ורבינו בחיי בפרשת תצווה, כותב את הצבע של כל אחד, ואת הסגולה של כל אחד, מה מאפיין את כל אחד, ולמה השבט הזה יש את האבן הזאת, דברים מאוד מאוד יפים, אבל לנו את הזמן לעמוד על כל הפרטים שהיה בחושן. על החושן היה השמות של השבטים. היות והיו שואלים באורים ותומים שמונחים בתוך כפלי החושן, היו צריכים לענות תשובות שיש בה את כל ה-22 אותיות. בשבטי קה אין את כל ה-22 אותיות. שבטי קה יש בסך הכל 18 מתוך 22 אותיות. חסר להם אותיות ח' וט' וק' וצדיק. אלה ארבעת האותיות שחסרות לשבטים. וכולנו יודעים שכאשר יעקב ביקש לגלות את הקט, הסתלקה ממנו שכינה. שאל יעקב אבינו, שמא יש פסול בכם, אולי אחד מכם עובד עבודה זרה? אז אמרו, מה פתאום, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אמר יעקב, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז הוא אמר, אז איך יכול להיות שאני לא מקבל תשובה? שמא יש בכם חטא? אמרו לו, לא רק שאין חטא, גם אין את האותיות חטא וטט. גם את האותיות חטא וטט גם אין. אין לנו לא חטא ולא טט. אמר יעקב, אין לכם את האות ח' וט', אבל אין לכם את האות ק' וצ'. גם זה לא נמצא.
אז לא ח' וט', וגם לא ק' וצ', אין לכם לא את זה ולא את זה. אז לכן ארבע אותיות אינם, ח' וט' וק' וצ'. אלה ארבע אותיות שישנם. האותיות, אתה מדבר רק על ה-22 אותיות, אין אותיות סופיות. אמנם יש שם אות אחת סופית, אבל אין אותיות סופיות באותיות של השבטים, כי השבטים הם בלי אותיות סופיות. יש שם אות אחת אות סופית, כי כדי לקבל 20 את כל האותיות כולם, היות והשבטים יש להם 18 אותיות, היו צריכים לקבל 22, חסרות 4 אותיות. הוסיפו, אומרת הגמרא במסכת יומא דף ע"ג, הוסיפו עוד את שמות האבות, אברהם, יצחק, יעקב, וחוץ מזה הוסיפו שבטי ישורון, או לפי הרמב״ם שבטי יה. אלה המספרים, אלה האותיות שהוסיפו. אם הוסיפו אותם, אז במילה יצחק לבד יש לנו 3 מתוך ה-4. יצחק יש לנו י', זה יש לנו בהרבה, אבל יש לנו צדי, ח' וקוף. אז יש לנו 3 אותיות מתוך ה-4, יש לנו ביצחק. מה חסר לנו? חסרה לנו האות ט', אז לכן כתבו שבטי ישורון. שבטי ישורון, זה מה שאומרת הגמרא, זה מה שכתבו הרמב״ם גורש, שכתוב בשם שבטי יה, כי כתוב שבטי יה, עדות לישראל, אומר הרמב״ם היה כתוב שבטי יה, לא שבטי ישורון. איך זה היה כתוב? התשובה פשוטה מאוד. היה כל אחד מהשמות, היה צריך שיש בכל משבצת 6 אותיות. אם בכל משבצת צריך להיות 6 אותיות, אז ראובן יש לו למשל רק 5 אותיות. ראובן, אז הוסיפו לו את האלף של אברהם. במשבצת השנייה של שמעון יש רק 5 אותיות. הוסיפו לו את הבית של אברהם. אחרי זה בלוי יש רק 3 אותיות. אז אפשר להוסיפו עכשיו ריש ה' מם של אברהם. וככה זה הלך הלאה והלאה. בגד יש לו 2 אותיות, הוסיפו לו 4. בדן יש 2 אותיות, הוסיפו לו 4. עד שהגיעו לסוף. באבן שנקראת בשם שוהם, שזה אבנו של יוסף הצדיק, שם היה 4 אותיות, י, ו, ס, פ, הוסיפו לו ו ונון סופית. אז זה האות היחידה שהיא אות סופית שמופיעה, שבטי ישורון, זה האות הסופית של ישורון. הו והנון היו אצל יוסף. אצל בנימין אין מה להוסיף, כי בנימין היה כתוב 6 אותיות. יש שם שני יהודים, והיה כתוב מלא. הסך הכל של האותיות שהיו בשבטים, כמו שהיו על אבני השוהם למעלה, על כתפות האפוד, היו שני אבני שוהם, ועליהם שמות בני ישראל. השמות של בני ישראל שהיו על אבני השוהם, 50 אותיות. בסך הכל, אצל השמות של השבטים, ישנם 50 אותיות בסך הכל. 25 על כתף אחד, ו-25 על כתף שני. מפרשים לוקחים את זה לכל מיני כיוונים. אחד אומר, זה כנגד שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שיש בו 25 אותיות, והשני הוא כנגד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ששם כמדומן יש רק 24, כי כתוב עם הכולל ביחד 25. יש כאלה שאומרים ששני אבני השוהם הם כנגד מנשה ואפרים. למה? שוהם זה אבנו של יוסף, האבן של יוסף היא שוהם, היות ולא הכניסו את מנשה ואפרים לאבני החושן, אז שמו את האבן של יוסף על הכתפיים, שוהם היא האבן של יוסף, שמו את זה על הכתפיים של הכהן הגדול כנגד מנשה ואפרים. יש כאלה שאומרים ששני האבנים האלה זה כנגד הר גריזים והר עיבל, כך מופיע בדברי רבותינו כמה וכמה דברים שמונחים בעניין של שני אבני האפוד. אלה הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא. לאחר שלמדנו מכאן, אם יש להם 50 אותיות, שאתה מוסיף אברהם, יצחק, יעקב ו... שבטי ישורון, קיבלת תוספת של 22 אותיות. סך האותיות שהיו כאן היו 72 אותיות. חסד, זה הגימטריה של 72. ה-72, כידוע לכולם, ישנו שם מפורש, שרש"י מביא אותו בגמרא במסכת סוטה, הוא שם בין 72 אותיות. שם שנקרא בשם אב, זה השם הזה. ה-72 אותיות, אלה, ככל הנראה, תכף אנחנו נראה, זה השם שהיה מוכנס בתוך האורים ותומים. והיות והאורים ותומים היה שם עם 72 אותיות, לכן כנגדם היה אותיות שהיו באבני החושן גם כן 72, כנגד ה-72, השם המפורש שהיה שם, הוא בא כנגדו. מה מונח בכל אבן 6 אותיות? כתוב מפרשים, זה כנגד ששת ימי בראשית, כנגד 6 קצוות של העולם,
והעולם עומד על שבטי קה, כך אומרים חז"ל, 12 שעות ביום כנגד שבטי קה, 12 שעות בלילה כנגד שבטי קה, 12 חודשים בשנה, 12 מזלות ברקיע, הכל מסובב כנגד שבטי קה, לכן 12, והעניין של שישה כנגד ששת ימי בראשית, וששת הקצוות שעליהם עומד העולם, אלה הדברים שמופיעים בדברי רבותינו. החושן, אומרת התורה, רבוע יהיה. התורה כותבת זרת אורכו וזרת רוחבו רבוע יהיה. מה זה זרת אורכו וזרת רוחבו רבוע יהיה? מסביר את זה המלבים בהרחבה גדולה. האריג עצמו היה הגודל שלו כשהוא היה מקופל על החזה של אהרון, גודלו היה, אם ניקח את האמה כ-50 סנטימטר, 25 סנטימטר על 25 סנטימטר. אם ניקח לדוגמה, נגיד שהחומש הזה הוא בגודל 25 סנטימטר על 25 סנטימטר. אומר המלבים, על פי הרמב"ם ועל פי הרוקח, כשעשו את החושן, לא עשו אותו 25 סנטימטר על 25 סנטימטר. כי התורה כותבת רבוע יהיה. מה זה רבוע יהיה? פירוש דבר, כשעשו אותו, הוא לא היה רבוע. אלא מה? הוא היה מלבן. איך הוא היה? עשו אותו 25 סנטימטר על 50 סנטימטר. כך עשו אותו. אלא מה? כשהוא היה מוכן, קיפלו אותו. ברגע שקיפלו אותו, אז הוא נהיה רבוע יהיה. הוא נהיה מרובע, זה מה שיטה של הרמב״ם. לכן אומרת התורה רבוע יהיה, למה רבוע יהיה? כי בשעת העשייה הוא לא היה ריבוע, בשעת העשייה הוא היה מלבני על פי השיטה הזאת, כי הוא היה בגודל של 50 סנטימטר על 25 סנטימטר, רק אחר כך שקיפלו אותו, אז הקיפול הזה נתן את המספר של רבוע יהיה. לשיטת הרוקח, הוא היה עשוי 50 סנטימטר על 50 סנטימטר, דהיינו אמה על אמה, וקיפלו אותו פעמיים. פעם אחת קיפלו אותו מכאן לכאן, ופעם אחת קיפלו אותו מכאן לכאן, ואז הוא נעשה עם שני קיפולים פנימיים, והוא נסגר כאן עם טבעות. הטבעות סגרו אותו, ומכאן הוא נקשר אל האפוד. יפה מאוד. מה המטרה לעשות אותו עם כפל? התורה כותבת רבוע יהיה, משמע שהתורה רוצה שהוא יהיה ריבוע רק בשעה שהוא תלוי על החזה של אהרון. אבל בעשייה, התורה לא רוצה שהוא יהיה ריבוע, אלא התורה רוצה או שהוא יהיה מלבני, או שהוא יהיה עמה על עמה. אז למה עשו את זה? התשובה, כי הקדוש ברוך הוא רצה ליצור כאן כיס. הוא רצה שיהיה כאן כיס. איך אתה יוצר כיס? אם אתה לוקח ואתה עושה אותו מלבני, ואתה מקפל אותו לשניים, ואתה שם פה טבעות, אז נוצר לך כיס אחד. אם אתה עושה אותו עמה על עמה, אז אתה מקפל אותו פעמיים, אז אתה יוצר תושבת של שני כיסים. יש לך אחד ככה ואחד ככה, יש לך תושבת של שתי כיסים. מה המטרה? המטרה היא להחליט בתוך הכפל הזה את האורים ואת התומים. זה הייתה כל הכוונה של העניין. בכפל הזה, שהיה בתוך הכיפול של החושן, שם נכנסו האורים והתומים. שואל רש"י, מה זה אורים ותומים? כך שואל רש"י. אומר רש"י, שעל ידי האורים מאירים דבריו, ועל ידי התומים מתממים דבריו. מה פירוש הדבר? מסביר רש"י הקדוש. היית שואל שאלה את האורים ותומים. אתה שואל שאלה את האורים ותומים, האותיות היו מאירות. אתה מקבל תשובה כן. אז מה אתה משבן? נילה חף ונון סופי של ישירון. אז יש לך חף ונון, אז קיבלת תשובה כן. אתה מקבל את התשובה לא. אז תקבל נדלק הלמד, נדלק האלף. זה נקרא אורים. האותיות מאירות מתוקף האורים ותומים, האותיות של אבני החושן מאירות. אלא מה? יש גם דבר שנקרא תומים. מה עושה התומים? התומים, הוא יודע לחבר מילים, כי יש בעיה. לא תמיד אתה יודע לחבר את המילים, כי יש מילים הפוכות בלשון הקודש. אם לא יהיה מישהו שיגיד לך איך לדרוש את המילים, אתה לא תדע. כי לפעמים עונג, אתה יכול להפוך אותו לנגע, אתה יכול להפוך פלא לאלף, אתה יכול להחוב שבת לבושת, אתה יכול להפוך חרב לבחר. ישנם הרבה אותיות שאתה צריך לדעת איך לקרוא אותם. אתה קורא אותם מצד אחד, מנגע, אתה יכול לקרוא לעונג, אתה יכול להפוך את כל מיני אותיות. אז צריך מישהו שידריך אותך איך לקרוא. אז זה באים התומים, התומים היו אומרים לך איך לקרוא את זה בצורה ישרה, בצורה תמימה. אלה הדברים שמופיעים בדברי רבותינו בסייעתא דשמיא. האורים והתומים אינם חלק מבגדי הכהן הגדול. האורים והתומים זה דבר שהיה רק במשכן ובבית ראשון. בבית שני, אומרת הגמרא ביומא, דף כ"א עמוד ב', חמישה דברים חסרו בבית שני,
אומרת הגמרא, ארון, כפורת, כרובים, ורוח הקודש, ואורים ותומים. אלה הדברים שחסרו בבית שני, לא היה. זה לא פוסל את החושן. האורים והתומים זה מתנה שניתנה במשכן, וניתנה במקדש הראשון. בית שני לא היה, חושן היה, אבל לא היה אורים ותומים. אלה הדברים שכותב רש"י, ולכן הוא אומר, שבמקדש שני היה החושן שאי אפשר לכהן גדול להיות מחוסר בגדים, אבל אותו השם לא היה בתוכו, ועל שם אותו הכתב הוא קרוי משפט שנאמר ושאל לו במשפט ההורים. אומר רש"י, ונשא אהרון את משפט בני ישראל, דבר שהם נשפטים ונתווכחים על ידו, הם מקבלים תשובות על ידו. היות והם מקבלים תשובות, לכן קוראים לזה משפט, אם לעשות דבר זה או לא לעשות דבר זה. ולפי מדרש אגדה, החושן מכפר על עיוות הדין. לפי מדרש אגדה, החושן מכפר על עיוות הדין, ולכן הוא קרא את המקום הזה משפט, השם סליחת המשפט. לכן הוא קרא את זה על שם הסליחה. היא כתוב בחז"ל, בגמרא, במסכת זבחים, הבאנו מדרשה של רב ענני בר ששון, שכל אחד מהבגדים מכפר על משהו. המכנסיים מכפר על גילוי עריות, האפוד מחפש על עבודה זרה, הציץ מכפר על עזות פנים, והחושן מכפר על עיוות הדין. כאשר מעוותים את הדינים, לכן הוא אומר, הוא נקרא משפט, כי העיוות הדין נעשה במסגרת מערכת המשפט. עד כאן דברי רש"י הקדוש בפרשת תצווה. איזה שם היה כתוב בתוכו? בפשטות שם עין ב', זה השם, אבל בתרגום יונתן בן עוזיאל, הוא כותב דבר פלא, שמכניסים שם את ההורים בתומים, שמה עושים? שמאירים את דבריהם ומפרסמים סודות של בית ישראל. ואת מה? וסתרי ישראל. ואת התומים שמשלימים דבריהם לכהן הגדול ששאל לפני השם. ובהם חקוק ומפורש השם הגדול והקדוש שבו נבראו שי עולמות, וחקוק באבן שתייה שבו חתם אדון העולם פי התהום הגדול בתחילת הבריאה. ומי שמזכיר את השם הקדוש הזה בשעת צרה ניצול ונסתרות נגלים לו. כך כותב התרגום יונתן בן עוזיאל על השם הזה שהיה שם. איזה שם זה? זה שם שהקדוש ברוך הוא ברא בו שי עולמות, כך אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, וחקק אותו באבן השתייה, שם הוא חקק אותו, והוא סתם את פי התהום. את אותו דבר נמצא, אפשר למצוא, בתרגום יונתן בן עוזיאל, בספר קהלת, על הפסוק, אשר עשה אלוקים מראש ועד סוף, כותב שם התרגום יונתן בן עוזיאל, אותו שם מפורש שהיה כתוב באבן השתייה, ומשם, אם היה לאדם את השם הזה, היה משתמש בו, הוא מוצא בתוכו מה שעתיד להיות בסוף הימים עד עולמי עולמים. כך כותב התרגום יונתן בן עוזיאל בספר קהלת. בא הרמב"ן בפרשת תצווה ומסביר קצת מה מונח כאן בעניין הזה של האורים והתומים. אומר הרמב"ן, משה רבינו כתב את האורים ותומים. את האורים והתומים כתב משה רבינו. הוא כתב את זה. השם המפורש, הוא כתב אותו. או, אומר הרמב"ן, הקדוש ברוך הוא נתן לו את זה. כך הוא כותב, או שנמסר למשה רבינו מפי הגבורה, או שהוא מעשה שמיים. הקדוש ברוך הוא נתן לו את זה, פשוט מאוד. אומר הרמב"ן, בבוא תשוב ותראה, כי לא הזכיר בהא הידיעה שום כלי מכלי המשכן. לא כתוב ועשית את השולחן, ועשית את המנורה, ועשית את הארון, לא כתוב ה' הידיעה. הדבר היחיד שכתוב ה' הידיעה, כתוב בעצי שיטים. ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים, ושם רש"י שואל, ועשית את הקרשים, למה ה? אומר רש"י, זה הקרשים המיוחדים שיעקב אבינו הוריד אותם מביתו של אברהם אבינו, שם הוא נטע ארזים, ותחת הארזים האלו ירח אורחים, לקח אותם יעקב אבינו בעגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו, הוא לקח את הארזים האלה, לקח אותם למצרים, נטע אותם במצרים, טיפל בהם 17 שנה, אומר רש"י, וציווה על בניו להוציא אותם ממצרים. למה? כי עתיד הקדוש ברוך הוא לצוות לעשות משכן. אז שם כתוב, ועשית את הקרשים, הקרשים המפורסמים. אומר הרמב"ן, כאן כתוב פסוק, בהידיעה, מה כתוב? את האורים ואת התומים. מה זה האורים והתומים? סימן שזה לא דבר רגיל, אלא מה? את המזבח עשו, ואת הארון עשו, ואת השולחן עשו, ואת המנורה עשו, הכל הייתה עשייה של בני אדם. האורים והתומים לא היה יד אדם בהם, אומר הרמב"ן. אף אחד לא תרם לזה שום דבר, אף אומן לא נגע בזה, הדבר הזה היה קדוש וטהור, שום תרומה לא ניתנה לזה, הדבר היה מתנת שמיים,
או שהקדוש ברוך הוא גילה למשה רבינו, או שהקדוש ברוך הוא נתן את זה למשה רבינו מפורש. ולכן לאף אחד לא היה חלק באורים ותומים, לכן התורה מדגישה את האורים ואת התומים. ולזה, כותב הרמב"ן, היה מסור למשה רבינו מפי הגבורה, והוא כתבה בקדושה, או שהיו מעשי שמיים, ולכן יזכירם סתם ובידיעה, כמו משכן הישכן מקדם לגן עדן, את הקרובים. והנה משה רבינו לקח את האורים ותומים, ביום שבו אהרון הכהן התחיל לשרת, זה היה בראש חודש ניסן, פרשת שמיני, נקרא בעזרת השם, לאחר ימי הפורים, מה כתוב שם פרשת שמיני? לקח משה רבינו את אהרון הכהן, הלביש אותו את הבגדים, ואחרי שהוא הלביש אותו את הבגדים, מה כתוב? ויתן עליו את האפוד, ויחגור אותו בחשב האפוד, וישם עליו את החושן, ויתן אל החושן את האורים ואת התומים. מי עשה את זה? משה רבינו הכניס את זה. אף אחד לא נגע בזה, לא עומד ולא שום דבר. משה רבינו דחף את זה בתוך החושן, ולא היה נגע בזה אף אחד. מה היה מיוחד באורים ותומים? אומר הרמב"ן, כאשר שואלים שאלה באורים ותומים, צריך לדעת איך לקבל תשובה מהאורים ותומים. צריך לדעת לזהות, לחבר את המילים. למשל, שואל הרמב"ן, בתחילת ספר שופטים מופיע ששאלו איזה שבט יעלה ראשונה להילחם בכנענים. מה הייתה התשובה? יהודה יעלה. זאת הייתה התשובה בתחילת ספר שופטים. מה זה יהודה יעלה? שואל הרמב"ן, איך הגיעה התשובה הזאת? מביא הרמב"ן שני אופציות. או שנדלק השבט יהודה כולו, נדלק השבט יהודה כולו, זה היה כתוב יהודה, ראית שזה נדלק. אומר רמב"ן, אחרי זה נדלק היוד מלוי, יוד של לוי, אחרי זה עין של שמעון, אחרי זה למד של לוי, וההי של אברהם. אלה ארבע נדלקו, והדורה יהודה יעלה. זה מה שהוא ראה. אבל מאיפה אתה יודע שזה יהודה יעלה? שואל הרמב"ן. אולי היה כתוב, היי, הווי הד עלייה. מי אמר לך שזה יהודה יעלה? או, היי על יהודה. מאיפה אתה יודע שצריך לטוב את זה יעלה? בשביל זה צריך את התומים. התומים היו מיישרים לו את הדרך לדעת איך לקרוא. אז לכן האורים מאירים את האותיות. אחרי צריך לדעת איך לקרוא אותם, אומר הרמב"ן. אז זה באו התומים שהדריכו אותו איך לקרוא אותם, אלה הדברים שהוא מביא שם. אומר הרמב"ן, ואיך הוא ידע לקרוא? אומר הרמב"ן, זאת הייתה מדרגה מתחת לנבואה. כך כותב הרמב"ן, מדרגה מתחת לנבואה, היא מדרגה אחת מעל בת קול, והיא נקראת רוח הקודש. ובאמצעות רוח הקודש, הכהן היה מסתכל והיה אומר לשואל, התשובה יהודה יעלה. התשובה תכבוש, התשובה אל תכבוש. הוא היה מסתכל ונותן את התשובה לשואל. יפה מאוד. אומרת הגמרא, איך היה עומד הכהן הגדול? הוא היה עומד ופניו אל אהרון, היה עומד ופניו אל קודש הקודשים. השואל היה עומד מאחוריו, היה עומד מאחוריו ושואל את השאלה. אומרת הגמרא, לא בקול גדול ולא בלחש, אלא כאדם שמתפלל. כך אומרים חז"ל, מתפלל בינו לבין עצמו, ומיד הוא שואל שאלה, היצא למלחמה? לא יצא למלחמה. כך הוא שואל, שאלה. יפה, ומיד רוח הקודש לובש את הכהן הגדול, הוא מביא אותו, הוא מביט בחושן, ורואה בו במראה נבואה, עלה או לא עלה. ואותיות שבולטות מן החושן כנגד פניו, והכהן משיבו ואומר לו, עלה או לא תעלה. אלה הדברים שאומרת הגמרא במסכת יומא בדף עין ג'. אין שואלים שני דברים כאחד. לא שואלים שתי שאלות בבת אחת. אני אעלה ואני אצליח, או אני אעלה ואני אכשל. שאלה אחת, אני אעלה או לא? אחד. נצליח או לא נצליח? אין שאלה כפולה בבת אחת. ואם שאל שניים כאחד, לא מקבל תשובה, אלא אל אחד בלבד. כך אומרת הגמרא. ואין נשאלים בהם לאדיוט. אתה לא יכול לשאול שאלה של אדיוט. מה זה שאלה של אדיוט? זה השידוך שלי? לקנות את הדירה? את כל השאלות האלה שאנחנו שואלים רבנים, אומר כל זה, אתה לא שואל באורים ותומים, רק שאלות שנוהגות, צריכות לעם ישראל, שהציבור צריך בו, כמו מה, לצאת למלחמה, לא לצאת למלחמה, לכבוש, לא לכבוש. מי הם השואלים? אומרת הגמרא, מלך או שליח בית דין או משוח מלחמה. אלה שלושת האנשים שבאים ושואלים שאלות, אין שאלות אחרות שבאים לשאול אותם, אלא שלושת האנשים האלה. מאיפה לומדים את זה? מפסוק שמופיע במינוי יהושע. אם אתם זוכרים פרשת פנחס, המינוי של יהושע בן נון,
ולפני אלעזר הכהן יעמוד ושאל לו, אומרת התורה, במשפט האורים לפני השם, על פיו יצאו ועל פיו יבואו, הוא וכל בני ישראל איתו וכל העדה. על פיו יצאו ועל פיו יבואו, הוא וכל העדה, כולם ביחד, הם עושים את זה. זה מה שמופיע בתורה בפרשת, זה מה שמופיע בתורה בפרשת פנחס. לומדת הגמרא, הוא זה המלך, וכל בני ישראל זה משוח מלחמה, או מי שצורך הציבור בשאלתו, וכל העדה זה בית הדין הגדול, הכוונה לסנהדרין. יפה מאוד, עד כאן הדברים שיש לנו בדברי רבותינו. אומרת הגמרא, כל כהן שאינו מדבר ברוח הקודש, ושכינה אינה שורה עליו, אין שואלים בו. אדם שהשכינה לא שורה עליו, לא שואלים אותו שאלות. ואם שואל כהן, שואל הכהן שאלה, ולא מקבל תשובה, מדיחים אותו מן הכהונה. כהן ששאל שאלה, באורים ותומים, ולא קיבל תשובה, דוחים אותו מן הכהונה. הוא יותר לא ממשיך בעבודת הכהונה, כביכול הוא מקבל אות משמיים, שאומרים לו, הקדוש ברוך הוא לא חפץ בך, כי עכשיו הוא לא יודע ברוח הקודש, הוא לא ידע לקרוא, וגם לא קיבל תשובה. מי הוא הכהן הזה? מי הוא הכהן הזה שנדחה מן הכהונה, ששאל שאלה ולא קיבל תשובה? אומרים חז"ל, זה אביתר הכהן. אביתר הכהן היה הבן של אחימלך בן אחיתוב. אחימלך בן אחיתוב היה כהן גדול במשכן שהיה בנוב עיר הכהנים. כאשר דוד המלך ברח מפני שאול והגיע לנוב עיר הכהנים וביקש מאחימלך בן אחיתוב שייתן לו לאכול משהו, כי הוא פשוט, הוא יצא בלי אוכל, והוא נתקע בבולמוס, אומרים חז"ל, והוא ביקש מהכהן הגדול שייתן לו משהו לאכול. אמר לו הכהן הגדול, אין לי פה מה לתת לך לאכול, יש לי רק לחם הפנים. אמר, תן לי בבקשה לאכול מלחם הפנים, כי זה פיקוח נפש, בולמוס זה בעיה, זה מסוכן, אדם זה סכנה גדולה מאוד, הוא יכול למות, ולכן הוא ביקש שייתן לו לאכול, והוא נתן לו לאכול. חז"ל אומרים שהוא אכל כמויות אדירות של אוכל, בגלל הבולמוס שהוא נתקף. אחרי שהוא גמר והשביע את נפשו, הוא ביקש מאחימלך בן אחיתוב שאם יש לו חרב, שייתן לו חרב. הוא נתן לו, אמר, החרב היחידה שיש לי זה חרב של גוליית, ונתן לו את החרב. מי שראה את כל הסיפור הזה, אומרים חז"ל, כתוב פסוק בנביא, היה דואג האדומי. דואג האדומי היה שם, והוא ראה את כל מה שנעשה, כל מה שנעשה שם, כל מה שהגיע דוד המלך, הגיע למשכן שילה, מכאן בנוב, והוא בא לשם וראה שהכהן הגדול נתן לו לאכול מלחם הפנים, וגם נתן לו חרב. כאשר שאול רצה לדעת למה לא עוקבים אחרי דוד המלך, ואין לו מידע שוטף איכן דוד המלך נמצא, הוא שאל מי המשת"פים, מי המשתפי פעולה, שמשתפי פעולה עם דוד, ונותנים לו גיבוי, והוא לא מקבל עדכונים, מי עושה את זה? אמר לו, דואג האדומי, המשתף פעולה הוא הכהן הגדול, אחימלך, בן אחיתוב. מה ראית? הוא אומר, ראיתי שדוד המלך הגיע לשם וביקש אוכל, הוא נתן לו לאכול מלחם הפנים, ואחרי זה נתן לו גם את החרב של גוליית. מיד הוא ציווה ללכת להרוג את כל כהני נוב. ישנם כמה שלא רצו, ובהם מופיע שאבנר לא רצה, ועמסה לא רצה לעשות את זה. אז הוא שלח את דואג האדומי, ודואג האדומי הרג את כל כהני נוב. הרג את כל כהני נוב, כולל הכהן הגדול שהיה שם, והיחיד שנשאר מהבנים של אחימלך בן אחיתוב היה אביתר הכהן. אביתר הכהן ברח ביחד עם דוד המלך, ומאז היה אביתר הכהן, הכהן הגדול שדוד המלך, כל דבר שרצה לשאול, שאל אותו. כך כתוב. באה הגמרא, אומרת הגמרא במסכת ברכות, כאשר דוד המלך התמנה למלך, אומרת הגמרא, היו באים לדוד המלך ומבקשים ממנו בקשה, עמך ישראל צריכים פרנסה, עם ישראל רוצים פרנסה. אמר להם דוד המלך, לכו, התפרנסו זה מזה, בבקשה, תתפרנסו אחד מהשני. אמרו לו, עם ישראל, אין הקומץ מצביע את הארי ואין הבור מתמלא מחולייתו. אנחנו, אין לנו מספיק כדי לפרנס את עצמנו ממה שכל אחד מפרנס את השני. אין לנו מספיק. אמר להם דוד המלך, לכו פשטו ידיכם בגדוד. בבקשה, תלכו לכבוש איזה מקום מסוים, תיקחו משם שלל, ומהשלל הזה תתפרנסו. מיד אומרת הגמרא, יועצים באחיתופל,
ונמלכים בסנהדרין ושואלים באורים ותומים, והגמרא שם בדף ד' עמוד א' למעלה, שואלת הגמרא, מה אורים ותומים? מה זה האורים ותומים? אומרת הגמרא, זה אביתר. אביתר זה האורים ותומים. למה אביתר זה האורים ותומים? אומר רש"י, שכל ימי דוד, כל זמן שדוד המלך היה מלך, נשאל באביתר עד למלחמת אבשלום, ששאל את אביתר ולא עלה בידו. הוא שאל את אביתר שאלה, והוא לא ידע לענות לו תשובה, כי החושן לא העיר לו, החושן לא העיר לו, אז הוא הבין שהוא לא ידע תשובה, מהשמיים לא רוצים אותו. ולכן מה? ולכן הוא דחה אותו מן המלוכה, דחה אותו מן הכהונה, והעמיד במקומו את צדוק הכהן הגדול. צדוק היה ממשפחת פנחס, אביתר הייתה ממשפחת אלי, כידוע לכולם, ולכן הנבואה ענתה לצדוק הכהן, ומאז נהיה הכהן הגדול, היה צדוק ולא אביתר. אלה הדברים שקומרים בבותינו. מה קרה שפתאום אביתר נדחה מן הכהונה? אז כל אחד מהמפרשים לוקח את זה לכיוון אחר. מפרש אחד אומר שהוא נדחה מן הכהונה בגלל שהוא הלך עם אדוניהו בן חגית. היות והוא הלך עם אדוניהו בן חגית שהתנסה למלוך, הוא הלך איתו. היות והוא הלך איתו, לכן מה? לכן הוא נדחה מן המלוכה, כי דוד המלך רצה שמי שימלוך אחריו יהיה שלמה המלך. והיות והוא הלך עם אדוניהו בן חגית, לכן הוא הפסיק לקבל את הנבואה. תירוץ נוסף, אומרים המפרשים, בגלל שהתחיל מרד אבשלום באותו תקופה. וכתוב שהכהן הגדול, אומרת הגמרא במסכת מכות, שהאימהות של הכהנים הגדולים היו מביאות להורגים בשגגה, היו מביאים להם כל מיני ממתקים, מביאים להם עוגות, מביאים להם דברי מתיקה, והסיבה שהם מביאים להם, אומרת הגמרא, כדי שלא יתפללו על הכהן הגדול שימות. למה שיתפללו שימות? כי כולנו יודעים שהכהן הגדול, ברגע שהוא מת, הם חוזרים כולם לבתיהם. אז מה התפילה שלהם? הם כל הזמן רוצים להשתחרר. אז הם מפללים על הכהן הגדול שימות. שואלת הגמרא, וכי תפילה כזאת עוזרת? תפילה כזאת יכולה לעזור? ותפילת קללת חינם. למה שיעזור? תתפלל על מישהו שימות, זה יעזור? זה קללת חינם. אומרת הגמרא, זה לא קללת חינם. למה? כי הכהן הגדול יש עליו אשמה. מה אשמה? הכהן הגדול נכנס ביום הכיפורים לקודש הקודשים, וכל בקשה שהכהן הגדול היה מבקש הייתה מתקבלת. היה הכהן הגדול צריך להתפלל הקדוש ברוך הוא שלא יארע דבר כזה, שמה? שלא יארע, שיהיו הרוגים בשגגה. והיות והכהן הגדול לא התפלל כמו שצריך, אז מוטלת מותר הקולר על ראשו, למה לא התפללת? היות והוא לא התפלל, אז יש עליו אשמה, לא התפללת, לכן נהרגו אנשים בשגגה. והיות ויזה נצא על הראש שלו, לכן אפשר להתפלל עליו שימות, כי הוא לא התפלל כמו שצריך. אז האימהות של הכהנים הגדולים היו מביאות להם מיני מתיקה כדי שלא יתפללו. אותו דבר, אומר הספר משבצות זהב, היה אביתר בתור כהן גדול, צריך להתפלל הקדוש ברוך הוא שלא יהיה מצב כזה, שבן יקום באביו, שאבשלום יקום על אבא שלו כדי להרוג אותו. כדי שלא ייווצר מצב כזה, הוא צריך להתפלל. ויות והוא לא התפלל, והתחיל המרד של אבשלום בדוד, לכן הוא הפסיק לקבל את הנבואה, כך כותב הספר משבצות זהב, תירוץ נפלא ביוסף. על הדרך שדיברנו כבר על אביתר, אנחנו בעזרת השם מתקרבים לפורים, בעזרת השם. בשבוע הבא בעת הזאת, תענית אסתר, מוצאי תענית אסתר. אז בואו נראה מה שנקרא קצת בקטנה בעניין הזה. כולנו יודעים שמתחילים את הפרק של מרדכי יהודי, אומרים איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש איש ימיני. יפה מאוד. אני אולי בשבוע הבא קצת נדבר קצת על הנושא הזה של מרדכי והשמות שיש כאן. זה לא בדיוק השמות על פי הסדר שלהם. זה לא שזה הבן של זה וזה הבן של זה. צריך לדעת מה בדיוק כתוב כאן, אבל נשאיר את זה בצד. מה שנוגע אלינו כתוב שמה, איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש איש ימיני. שימי, הכוונה לשמעי בן גירה, הוא האיש. שימי בן גירה הוא בן מוות, הוא חייב מוות מדין, מורד במלכות. למה? הוא פשוט עבר ליד דוד המלך וקילל אותו ורגם אותו באבנים, ולכן הוא היה בן מוות. דוד המלך לא הרג אותו. למה דוד המלך לא הרג אותו? כי הוא ראה שעתיד לצאת ממנו מרדכי יהודי. אמר, אם אני ארוג אותו, לא יהיה מרדכי. אז איך תשיע התשועה של עם ישראל? ולכן ביקש דוד המלך שתמיד בפורים יזכרו אותו.
זוכני השם לטובה, תזכור אותי שאני לא נגעתי בשימא מגרו כדי שיוולד מרדכי. כי מרדכי לא ייוולד, לא יהיה מושיען של ישראל. יפה מאוד, אז הוא לא הרג אותו. אבל הוא השאיר בצוואה לשלמה המלך, שמה? שלא ייתן לו, לא ייתן לו למות מוות טבעי. שיהרוג אותו כדי שיזכה לכפרה בעולם הזה. הוא לא שדוד המלך חיפש מסיבת חיסולים. דוד המלך רצה ששימא מגרו יזכה לכפרה. אם הוא ימות על מיטתו, אז איפה תהיה הכפרה? הכפרה תהיה למעלה. איך מביא איזה צרות יש למעלה. עדיף שיקבל את העונש פה על המורד במלכות, ושלמה המלך יהרוג אותו, והוא עשה פטנט, הוא אמר, אל תצא מירושלים, והוא יצא, ועל ידי כך הוא הרג אותו, כידוע לכולם. לכן, הוא אמר לו, תעשה טובה, עשית כחוכמתך, אל תביא אותו שהוא יזכה לזקנה ושיבה, אלא תדאג להרוג אותו קודם. מופיע, במגילה אסתר, על הפסוק הזה במדרש, מופיע דבר מעניין מאוד. יום אחד הלכו אביתר וצדוק, אביתר וצדוק, אביתר הכהן הגדול, ואחרי זה צדוק היורש של אביתר. הולכים ביחד, הם שניהם היו מנאמני דוד. שניהם הולכים ביחד, פתאום הם רואים את החיילים של אבשלום. רואים את החיילים של אבשלום, אומרים, אוה, הנה שני אלה נאמני דוד. ורצים אחרי צדוק ואביתר כדי להרוג אותם. כנראה מחסה לא היה שם בסביבה. אחד הדברים שאמר פשוט היה שם בתי מגורים. היה שם הבית של שימי בן גרו, הם נכנסו לתוך הבית של שימי בן גרו, נכנסו בפנים, והסתירו את עצמם. אשתו שואלת, מה קרה? מדוע אתם בורחים? אז אומר, החיילים של אבשלום פה רוצים להרוג אותנו. הכניסה אותם הביתה, ומה עשה? הלכה ונעמדה על מפתן הדלת, פרעה את שערות ראשה, ועשתה חפיפה של השערות של הראש שלה. מאיפה אנחנו מכירים את זה? אשתו של און בן פלט עשתה את אותו דבר. אז כדי שאנשים לא יבואו אליו ויקראו לאון בן פלט, היא חפפה את שיער ראשה, וכולם עזבו את המקום. באותו רגע שבאו החיילים של אבשלום וראו את אשתו של שימי, יושבת שם וראשה פרוע, והיא חופפת את הראש, אמרו, צדיקים לא יכנסו לבית כזה שאישה נמצאת שם. זה שזה קרה אחרי שהם כבר היו מוכבאים בתוך הבור, בתוך הבית, זה הם לא ידעו. אומר הקדוש ברוך הוא לאשת שימי, אמר הקדוש ברוך הוא לאישה של שימי, עד דאקת, שידאגו, שישמרו לי שני צדיקים, אביתר וצדוק, חייך שאני מעמיד ממך שני צדיקים. ומה הניהו? מרדכי ואסתר. מרדכי ואסתר זכו בזכות מה? לא בזכות שימי בן גרו, אלא מה? בזכות אשתו של שימי בן גרו, שנתנה שמירה לאביתר וצדוק, כך הם זכתו שיצא מהם מרדכי ואסתר. טוב, עד כאן הדברים שיש לנו סביב החושן. אני רוצה בעזרת השם להיכנס עכשיו לנושא שסוגר את הפינה הזאת. בואו נראה בעזרת השם דבר יפה בסייעתא דשמיא. לפני שנעסוק בנושא שאני רוצה להרחיב, נקדים הקדמה יפה מאוד. ואנחנו אומרים בתהילים, במזמור שנקרא ברכי נפשי, שאומרים אותו בראש חודש, הוא השיר של יום, את הספרדים אומרים אותו גם בערבית של ראש חודש, את האשכנזים אומרים אותו בבוקר בשיר של יום, יש כאלה שאומרים אותו בשבת קודש, בימות החורף. אומרים ברכי נפשי ביחד עם כמה וכמה פרקי תהילים של שיר המעלות. כל אחד ומנהגו. מה מושג בברכי נפשי? עוסק בבריאת העולם. ברכי נפשי זה שיר ששר על בריאת העולם. ושם במזמור הזה מופיע פסוק אחד. לוויתן זה יצרת לשחק בו. קדוש ברוך הוא יצר לוויתן כדי לשחק בו. כמובן שהדברים צריכים ביור. מה זה הקדוש ברוך הוא יצר לוויתן כדי לשחק בו? מה זה, מה הסוד הטמון כאן במילים האלה? אז דבר ראשון, נאמר דברים, כמובן, הנסתרות להשם אלוקינו והנגלות לנו לבננו עד עולם. דברים נסתרים, יש כאן הרבה. למה הקדוש ברוך הוא משתעשע דווקא עם הלוויתן? מה שכתוב במפרשים, שהלוויתן, כמו שכתוב, הקדוש ברוך הוא ביום שהוא ברא את הלוויתן ואת רעייתו, הוא הרג את הגברת. הוא הרג את הגברת, נשאר הלוויתן לבד. למה? כי אם השניים האלה היו מתרבים, היו גומרים את העולם. היו גומרים את העולם. זה לא הלוויתנים שאנחנו רואים היום בכל מיני מקומות. יצא לוויתן, נפלט מן הים, 10 מטר, 20 מטר, 30 מטר, 100 מטר. זה הכל מה שנקרא דגי קרפיונים מול מול הלוויתן הגדול. זה דבר שחז"ל הקדושים אומרים, הגודל האימתני של הלוויתן,
אמר הקדוש ברוך הוא, אם הוא הזדבג, הלך והקדוש ברוך הוא לקח אותה, הוא מלך אותה לצדיקים לעתיד לבוא. טוב, בעזרת השם כתוב שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יושיב את הצדיקים בסוכת אורו של לוויתן. מה זה סוכת אורו של לוויתן? טוב, כל הדברים האלה צריכים ביור. מה זה סוכת אורו של לוויתן ומה מתמון בכל העניין הזה. מה זה לוויתן זה יצרת לשחק בו ומה מונח כאן? אני אומר סיפור, סיפור ששמעתי על כבוד קדושת האדמו"ר מוויז'ניץ שליט"א, סיפור ממש מרגש. האדמו"ר מוויז'ניץ היה, יש לו חסיד אחד, יש לו חסיד נאמן, והחסיד הזה לא עלינו ולא על אף אחד מישראל, התאלמן. נהיה אלמן, הוא נהיה אלמן, ובזמן שהוא נהיה אלמן, הבת שלו התארסה. הבת שלו התארסה כנראה עוד לפני שהוא נהיה אלמן, אבל אצל החסידים, בין האירוסים לחתונה, לוקח הרבה זמן, ובאמצע הוא התאלמן. אז הוא לבד צריך להוביל אותה לחופה, ילדה יתומה שהולכת לחופה בלי אמא, לא פשוט הדבר הזה. בכלל, יתומים זה דבר לא פשוט. בקיצור, אז הוא הולך להתחתן, הוא בא לרבא לקבל ברכה, וביקש מהרבא שיהיה מסדר קידושין, מסדרים את הקידושין בחצר של האדמו"ר, וכמובן שהרבא נעתר לבקשה. אחרי שהיה חופה, כידוע לכולם, האדמו"ר עושה קידושין ומברך את כל הברכות, כידוע לכולם. נגמר החופה וכולם הולכים החתן והכלה בדרכם לאולם. נו, כולם המחותנים ניגשים להגיד לאדמו"ר מזל טוב, לקבל ברכה, שהזיווג יעלה יפה, והכל יצליח על הצד הכי טוב שבעולם. טוב, המחותן הזה שהיה אלמן, הוא ניגש לרבא ובקש מהרבא ברכה. נו, כולו, מה שנקרא, מרוגש כולו. שהוא לבד צריך עכשיו להוביל את הבת שלו לחופה, הוא לא נרגש, הרבא מברך אותו בחום ובאהבה, כמו שהאדמו"רי ויז'ניץ יודעים לכבד ויודעים לברך. ואז הרבא אומר לו, תשמע, יש לי בקשה אליך, אתה מוכן לענות לבקשה? הוא אומר לו, כן, למה לא? מתי שתיגמר החתונה, תיכנס אצלי הביתה. מתי שתיגמר החתונה? אומר רבא, חתונה נגמרת בארבע. ארבע, עד 11 זה... בפורמלי, ואחרי 11 זה עוד תמונות וגשפט, ואחרי זה עוד מתחיל גם מצוותנץ. מצוותנץ זה רוקדים, כיצד מרקדים לפני הקלו, ויש בתחן שאומר כל אחד הזמנה, מזמינים אותו לרקוד, והוא ברוך השם ככל שהוא מעריך בשבחים ככה משפרים אותו יותר בטיפים למיניהם. נו, אז כל אחד, כל בתחן הוא רואה כמה אם הוא העלה בצחוק על הזה המוזמן לרקוד, או עדיין צריך מה שנקרא לשמן אותו בגריז, כדי שיסכים לרקוד יותר טוב. בקיצור, ככה זה עולה. נו, אמר לו, רבא, עד שזה ייגמר, יהיה 3-4 בבוקר. אומר לו, נו, הרבא, 3-4 בבוקר זה ההתחלה של הערב. הוא אומר, תבוא, תיכנס אצלי. אומר, הוא בחיים שלו לא שמע דבר כזה. כשהרבא קורא למישהו לבוא אליו אחרי החתונה, טוב, הרבא אומר, מה שהרבא אומר, עושים. נגמרה החתונה, 4:30, הולך לבית של הרבא, נוקש קלות על הדלת, פותחים לו את הדלת, אני לא יודע מה, רבא או הגבאי, פותח את הדלת, אומר, אוי, הגעת, מזל טוב, מזל טוב, כנס, הרבא מחכה לך. נכנס החדר של הרבא, הרבא יושב מולו, הרבא עוסק בתורה, כמובן. הרבא שואל אותו, ספר לי, מה היה בחתונה? מה היה בחתונה? חתונה, יצאת מפה ב-8, עכשיו 4, ברוך השם, יעבור לך השם, 8 שעות, ספר לי, מה היה? ספר. אומר לו, מה הרבה, היה ככה והיה ככה, ומי על המצוותנס, ומי קיבל, וכך, ומה אמר הגרמר, וקיצור, הרבה מתעניין שעה שלמה, ואיך היה התמונות והמחותנים, ומדבר, מדבר, מדבר, והוא מסתכל, אחרי 30-40 דקות שהוא מדבר איתו, הוא נותן לו היד, אומר לו, שתראה בעזרת השם מהזוג הזה, ומכל הזוגות שלך, רוב נחת לקדושה, ותצליח בעזרת השם, ותראה דורות ישרים ומבורכים, מיידיש הנחס, בעזרת השם. וזהו, נפטר, ליווה אותו עד הדלת, 5 בבוקר, שולח אותו החוצה לחיים טובים ולשלום. שואל אותו הגבאי, רבא, מה זה? עכשיו כל מחותן אתה הולך לקרוא פה? עד 4 בבוקר פה, אנחנו עכשיו מחכים. מה זה? אומר לו, לא, אומר לו. הוא מיוחד, אומר, מה קרה? מה המיוחד אצלו? לא פשוט מאוד, הוא אלמן, אשתו נפטרה. אז הוא אומר, נו, אז מה אם אשתו נפטרה? ולכן כל אחד שאשתו נפטרה, אתה מזמין אותו? אמר לו האדמו"ר, כתוב בפסוק, לוויתן זה יצרת לשחק בוי. למה הקדוש ברוך הוא משחק עם הלוויתן? אתה יודע למה? כי הוא אלמן. אם הוא אלמן, אומר הקדוש ברוך הוא, מישהו צריך לשעשע אותו.
אז יש מצווה בתורה להידבק במידוי סוף של הקדוש ברוך הוא. צריכים להידבק. אם הקדוש ברוך הוא משחק עם לוויתן אלמן, אז מה החובה שלי? החובה שלי ללכת ולהתעניין באלמן שלא ילך הביתה, ארבע קירות. אין אישה. מה הוא יעשה? יבוא הביתה, מי יספר? או, היה מצווה טנס, חבל על הזמן. איך... הוא אומר, הוא יספר, ידבר עם הקירות. עם מי הוא ידבר? כולם הלכו לישון כבר. אומר, תבוא אליי, לוויתן זה סרטה לשחק בוי. גם אני נמצא אצלך, אני אשחק איתך. אתה אלמן, אתה תהיה שלי. כך אמר כבוד קדושת האדמו"ר מוויז'ניץ. רבותיי, דברים נפלאים. טוב, פירוש יפה. הרב אברמסקי בספרו, והזכרנו את זה כבר פעם, אמר שללוויתן יש שעשוע. מה השעשוע של הלוויתן? הוא אוהב להביא את הזנב לפה. זה השעשוע. הלוויתן הוא ארוך מאוד, הוא רוצה לבדוק אם הוא גמיש, נכון? איך הוא בודק? הוא לוקח סיבוב, וכשהוא לוקח סיבוב, הוא רוצה לראות אם הוא מצליח, בסיבוב שהוא עושה, אם הוא מצליח לתת לטיפה עם הזנב שלו בפנים. אם הוא מגיע לפה, הוא מצליח לעשות ככה, זה סימן שהוא בכושר. נכון? בסייעת שמה, אתם רוצים גם לנסות? אפשר לנסות. תנסו להביא את האגודה לפה, תראו אם זה הולך. אם אתם שומעים טרח, יש פה דוקטור הולצר במעני הישועה, הוא יודע להחזיר את זה בחזרה. נו, בסייעת הדשמיה. רבותיי, אם זה לא, אם זה אתם גמישים, אתם עושים שפגעת והכל בסדר, אז אין שום בעיה. אז את יכול להיות שתגיעו. אם לא תגיעו, את יודע, צריך להמשיך לעשות כושר. טוב, כל אחד בגלת כושר שלו. בוא נראה הלאה. אומר הרב, לוויתן זה יצרת לשחק בוי. מה זה? לוויתן זה יצרת לשחק בו שהוא מביא את הזנב לפה. בזה הוא בודק שמה? הוא בעצם סוגר מעגל. זה הסגירה שלו. אומר הרב אברמסקי, הקדוש ברוך הוא משתעשע כאשר אתה לוקח תחילת מסכת וסוף מסכת ואתה סוגר אותם ביחד. לקחת תחילת מסכת בבא קמא עם סוף מסכת בבא קמא, סגרת אותם, הקדוש ברוך הוא שמח. לוויתן זה יצרת לשחק בוי. יש כאן משמעות נוספת, כמו המשחק של הלוויתן שהוא משחק בסגירת מסכתות, הוא סוגר זנב ביחד עם הראש. אותו דבר הקדוש ברוך הוא, שהוא רואה שמתחילים דבר ומסיימים דבר, ויודעים לחבר תחילת חומש שמות עם סופו, הקדוש ברוך הוא שמח. נו, אז בוא נשמח את הקדוש ברוך הוא קצת. לא שהוא לא שמח בדברי תורה, אבל יותר שמחה יש לנו כאן. רבותיי, תראו דבר יפה. בפרשת השבוע, התורה מדברת על החושן. בגמרא, במסכת שבת, קופלמתת, אומרת הגמרא, בשכר ורעך ושמח בליבו, זכה אהרון הכהן, שההורים ותומים יהיו על ליבו. בשכר ורעך ושמח בליבו, שמופיע בתורה בפרשת שמות, כאשר הקדוש ברוך הוא נגלה למוישה רבינו בסנה, ומוישה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, שלח נא ביד תשלח. לא, שלח נא ביד תשלח. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? תשלח את מי שהיית רגיל לשלוח. אומר, אבל יש לי פחד, מה? אני מפחד שאהרון ייפגע. אהרון עד עכשיו היה מנהיג, תשלח אותו. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. למה? הלא אהרון אחיך ידעתי, כי דבר ידבר הוא, וגם הנה הוא יוצא לקראתך ורעך ושמח בליבו. אומר כאן רשי, לא כשאתה סבור שיהיה מקפיד עליך, שאתה עולה לגדולה. ומשם זכה אהרון לעדי החושן הנטול על הלב. אומר כאן רשי במקום, מגמרא במסכת שבת קופלמתת. החושן זכה ממנו. כך אומרת הגמרא במסכת שבת קופלמתת. בא רבי שמעון בר יוחאי, זה ממרא שמופיעה בגמרא מסכת שבת בשם רב מילואי. במדרש ילקוט שמעוני מופיע אותה ממרא, אבל שם כתוב אחרת. אומר רבי שמעון בר יוחאי, בשכר ורעך ושמח בליבו זכה אהרון לאורים ותומים. אהרון זכה לאורים ותומים בשכר ורעך ושמח בליבו. עד כאן הדברים שכתובים בדברי המדרש. בא ברבנל על הפסוק הזה ורעך ושמח בליבו, חומש שמות פרק ד', שואל הברבנל, תגיד, בשכר מה זכה אהרון לצית זהב על מצחו? בשכר מה זכה אהרון למעיל עם פעמונים ורימונים על בגדו? בשכר מה זכה אהרון לאפוד? בשכר מה זכה אהרון לאבני השוהם? מה זה בשכר מה הוא זכה? זה חלק מבגדי כהונה. שמונת בגדי כהונה, הקדוש ברוך הוא קבע שאלה הבגדים. מה זה זכה אהרון?
זכה אהרון וזכה בן של אהרון, זכה אלעזר וזכה, כולם זכו, כל הכהנים. מה זה קשור במה שכר מה זכה אהרון? שואל הברבנל, אני לא מבין. בשכר מה הוא זכה לציץ? בשכר מה הוא זכה לאפוד? בשכר מה הוא זכה למעיל? בשכר מה הוא זכה למכנסיים? מה זה קשור? איזה מין שאלה הזאת בשכר מה הוא זכה? כך שואל הברבנל שאלה מצוינת. אומר הברבנל דבר נפלא שהוא מצא בחידושי הרן בתשובה. ומידותיו של הקדוש ברוך הוא הם מידה כנגד מידה. מה פירוש הדבר? כותב הרן, כי זהו המביא בני האדם להאמין בפינת ההשגחה. כותב לנו הרמב"ן, כותב הברבנל, תשובה נפלאה, אני אסביר קודם כל את ההקדמה שלו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא נתן לעולם ציון טוב מאוד. וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. חז"ל במדרש מביאים רשימה שלמה של דברים שנקראים טוב מאוד. אחד מהדברים שנקראים טוב מאוד, אומרים חז"ל, מה זה? זה מידה כנגד מידה. כלומר, אדם קורא לו משהו, אתה רוצה לדעת למה זה קרה, איך תדע? אתה לא יודע, הקדוש ברוך הוא לא עונה לך, איך תדע? תבדוק מה קרה לך, ועל פי מה שקרה לך, תבדוק מידה כנגד מידה. זה בדיוק מה שצריך לבדוק, המידה כנגד מידה. ניקח דוגמה אחת, שתיים. אומרת הגמרא תחילת מסכת ברכות. רב הונה החמיצו לו 400 חביות של יין, נכון? 400 חביות של יין זה יקב. לא יקב, לא כרמל מזרחי, אבל מה שנקרא היום יקבי בוטיק. יש היום בכל מושב עם רפת, יש לו גם יקב בוטיק מאחורה, ויש יקב בוטיק, 400 חביות, יפה מאוד, מוכרים יין יוקרתי, מוכרים אותו במחירים מפולפלים, יפה מאוד. טוב, בקיצור, החמיצו לו 400 חביות של יין, הבן אדם הפך להיות עני מרוד. יושב בבית ועושה חשבון נפש, מה זה? ההפסד שלו, נגיד שכל חבית זה 1,000 שקל, הלך 400,000 שקל. הלך 400,000 שקל להשקעה, לא מדבר על רווחים. מה שהוא השקיע, הלך 400,000 להשקעה, יינות, מה שצריך לעשות, הכל הלך לאבדון, הלך 400,000 שקל, חוץ מהרווחים שהוא היה מוכר את זה. נו, נורא והיום. יושב ועושה חשבון, לדעת, הנהגת הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה, הוא לא מוצא כלום. באו חכמים לבקר אותו, ואמרו לו, בבקשה, בדרך כלל שבא אדם לבקר, אדם שהפסיד ממון, כתוב שצריך לברך אותו ברכה. מה הברכה שמברכים? המקום ימלא חסרונך. ברגע שאדם מאבד ממונו, מברכים אותו ברכה. המקום ימלא חסרונך, כמו המקום ינחם אותך, המקום ימלא חסרונך. יפה מאוד. אומרת הגמרא, נכנסו החכמים לנחם אותו. הם ראו אותו, אמרו לו, שמענו שהפסדת 400 חביות של יין, אומר כן. אמרו לו החכמים לעיין מר במילי, בבקשה כבודו יעיין בדברים שלו, איך קרה כזה דבר שהפסדת כל כך הרבה כסף. אמר להם רבונה, ומחשידנה בעינייך הוא, מה אני חשוד בעיניכם שעשיתי משהו לא בסדר? אמרו לו, לא, אתה לא חשוד בעינינו, אבל הקדוש ברוך הוא כן חשוד. מה אתה חושב, חשתי קדוש ברוך הוא דאבי דינה בלודינה? מה חשבת, קדוש ברוך הוא סתם עשה את זה? אם הוא עשה, יש סיבה. מה אתה שואל שאלות? כנראה שיש סיבה, למה עשה את זה? אומר אבונה, נראה לי שבאתם עם תיק מסודר. אם אתם באים ואומרים לי ככה, כנראה ששמעתם עליי משהו. אמרו לו, נכון, שמענו עליך משהו. מה שמעתם? שמענו שאתה לא נותן שבי של להריסי. מה זה שבי של להריסי? הוא לא נותן זמורות, זמורות להריסים. יש עטבה כמו שיש במשכורת, יש ביגוד והבראה ו... כל מיני תוספות שם, אני לא יודע איך קוראים לזה. זה לא בונוסים, זה בסיס, זה לא בונוס. זה בבסיס של התקציב, זה בבסיס המשכורת. פירוש דבר, מגיע לך אחרי כך וכך חודשים, כך וכך ימי נופש וכך ימי רופש. בקיצור, אתה מקבל שם בסייעתא דשמיא עוד משכורת. לכן זה נקרא משכורת 13, כי התוספות האלה בסוף השנה נותנים לך עוד משכורת. לא, בסדר גמור. בקיצור, אחד מהטבות שנותנים לאריסים, נותנים להם זמורות. הוא לא נתן להם זמורות, אמרנו, שמענו שאתה לא נותן להם את הזמורות. אמר אבונה, מה? אני אתן להם זמורות? חבורת גנבים אלה, חבורת גנבים. למה חבורת גנבים? הם באים בבוקר עם מריצה לעבודה, יש שם מזמרות, יש שם קרטונים, כל מיני דברים. בערב הם מכסים את המריצה, יש כיסוי על זה, אני יוצא, אני שואל, מה יש שם? אומר, אדוני, צנעת הפרט.
יש שם כל מיני דברים. אם אני מרים את הניילון, יש שם 20 קילו ענבים. והתורה אמרה, כי תבוא בקרם רעיך, ואכלת אתה יכול לאכול כמה, כי נפשך סובך, כמה שאתה רוצה לאכול ענבים, אתה יכול לאכול ענבים. אבל אומרת התורה, ואל כליך, לא תיתן. ואלה באים ממריצה בבוקר, בבוקר היא באה, ובערב היא שבה, היא מלאה ענבים, ברוך השם. חבורת גנבים, אני עוד אתן להם זמורות, כל יום גונבים 800 שקל ענבים, עוד זמורות אני אתן להם. אמרו לו החכמים, גנבים, בבקשה, יש פה בית דין של רב ניסים ברחוב הרב שך, תיגש ששם, תתפע אותם לדין תורה, מקבל מ-9 עד 1, מ-4 עד 10 תיגש שמה, בבקשה, תשאל שאלות. מה זה נוגע? זמורות צריך לתת, תיתן, אמר ככה, קביל נעליי. אני מקבל עצמי, אני אתן את זה. גמרנו. אומרת הגמרא, בו זמנית, נגמר לו ההפסד. אחד אמר שהחומץ שהחמיץ חזר להיות יין, ואחד אמר, המחיר של החומץ עלה כמו יין. זאת אומרת, בקבוק חומץ כמה עולה? 10 שקל. נהיה בקבוק חומץ 250. חומץ קוביניון סברי. מיוחד. קיבל מחיר של גנרטור. ברוך השם. בסייעת הדשמה. נו, טוב. אומרת הגמרא, אז הוא לא הפסיד שום דבר. עד כאן דברי הגמרא. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. הוא בעצמו לא ידע. הוא בעצמו לא ידע. הוא בדק בעצמו, והוא אומר, אין לי שום דבר. אז מה, הוא לא בדק? הוא בדק, אז מה, איפה היה הבעיה? אתה יכול להגיד, תשמע, אין אדם רואה נגיע עצמו. אדם לא רואה נגיע עצמו, אבל חזל הקדושים אומרים בעצמם, שמה, אם יש משפט למטה, אין משפט למעלה. אם אתה בודק בעצמך, ואתה לא מצא, זה בסדר גמור. רק שבן אדם לא בודק, אומר, קודם בורך, אז אני בודק. אבל הוא בדק, אומר, לא מצאתי כלום. אומר הספר להעיר, להורות ולהשכיל, בוא, אני רוצה לומר לך. כשאדם בודק, הוא צריך לדעת גם איך לבדוק. אמרו החכמים, הפסדת 400,000 שקל. יש הבדל גדול. אם היה לך בכיס 400,000 שקל, היה לך בכיס 400,000 שקל, והתכופפת לשתות מים מהברז, פתאום בא קייס לקח לך אותם. זה אחד. יש הבדל גדול אם היין החמיץ. למה? אם איבדת כסף, אז סימן שהמעשרות שלך לא בסדר. אז צריך לבדוק את הפנקס של המעשרות. אם לא הברשת כמו שצריך, הלך לך הכסף. אבל לא איבדת כסף, היין התקלקל. אם היין התקלקל, סימן שהענבים לא בסדר. איפה הענבים לא בסדר? אם אתה לא נותן זמורות להריס, אז מה התוצאה? שהענבים לא בסדר. אז לכן צריך לדעת לעין מר במילי. תבדוק במה שקיבלת את המכה. במה קיבלת את המכה? קיבלת מכה בגפן. אז תבדוק את הגפן, שם הבעיה. טוב, עד כאן הדברים. הגמרא בבו בבשרה אומרת הגמרא שרפפה נפל מהסולם, קובעת שתי קומות, הוא נפל על הרטפה ומיד בדק מה, אם נזרקתי מגובה שתי קומות עברתי סקילה, על מה מקבלים עונש של סקילה? על מה? או על חילול שבת או על עבודה זרה. אז אומר על אחד משניהם קיבלתי, אומר לא זה עשיתי, לא זה ולא זה. עד שבאו חכמים אמרו לו, אולי העלמת עיניך מן הצדקה, באו לך לגבות צדקה ואתה העלמת את העיניים שלך. ישנם הרבה אנשים, רחמנא ליצלן, שמעלימים את העיניים שם של צדקה. מגיע אני, ואפילו למרות שהם נמצאים באמצע פסוקי דזמרה, כן, עלו בנבל וכינור, עלו בתוף ומחול, הם עושים ככה, כאילו הם בשמע ישראל, השם אלוקן, השם אחד, עד שנפצו של העני יוצאת באחד. הוא עומד שם, אומר, מה הבעיה? תגיד לו שאין לך, שיש לך, למה אתה צריך לדחות אותו? אומרים חזל, אם אתה רע עיניך בעיני העני, אומר לך שם, נאמר כאן בבליעל, נאמר בעבודה זרה בליעל, אומרת הגמרא, אז הסבירו לו על מה הוא נפל מגובה של שתי קומות. יש סיפור על רבי חיים קניבסקי, מרן שר התורה, שפעם בא אליו מנהל בנק, ששני פקידים בבנק נפלו, שברו את הרגל. אחד שבר את האגן, ואחד שבר את הפקידה, אחת שברה את הקרסול או את ה... בקיצור, הוא בא לרב חיים, שאל אותו מה לעשות? מה זה? נו, רב חיים חשב רגע ושאל אותו, אתם עובדים בכל המועד? אמר לו כן, אומר עד לכן, נשברים לכם הרגליים. למה? כי חול המועד קוראים לזה רגל. אז לכן, הלכה לך עם רגל. אם הוא היה בא אליי, הייתי אומר לו, זה בגלל שאתם עושים את כולם פה שתי רגליים. יש לו מזל שהוא לא בא אליי. טוב, בקיצור, לכן מה? הוא אמר לו, תפסיקו לעבוד בבנק בחול המועד, יסתדרו לכם הרגליים. בשביל זה צריך עיניים של תנאים, של גדולי עולם, שידעו להגיד לך מה מידה כנגד מידה. אומר, אני חוזר עכשיו לאברבנל. אומר האברבנל, הקדוש ברוך הוא נתן הנהגה שנקראת מידה כנגד מידה. בוא ותראה, הוא אומר. הארון הכהן, לפני שמשה רבינו בא, מה הוא היה? מה הוא היה?
הוא היה נביא במצרים. את כל השאלות שאלו אותו, הפסוקים מוכיחים שהוא התנבא להם במצרים, אז הוא היה הנביא של עם ישראל במצרים. מאז שאמרם נפטר, אבא שלו נפטר, משה רבינו ברח למדיין, מי המשיך להנהיג את עם ישראל? אהרון הכהן, הוא היה מנהיג. אהרון הכהן היה מנהיג, ואהרון הכהן קיבל נבואות. פתאום בא הקדוש ברוך הוא ואומר לאהרון הכהן, תשמע, אח שלך הקטן בא, ובעזרת השם הוא יהיה המנהיג. תודה רבה על שירותך הנאמן. במשך 30 שנה היית באמת נאמן, עכשיו אחיך מחליף אותך. מה בן אדם יגיד? אמרו שואלם, למה, מה עשיתי? מה אני לא בסדר? התנהגתי לא בסדר? למה אתה דוחה אותי? מה קרה? שום דבר. ורעך ושמח בליבו. שואל הספר רב ארבנאל, תגיד, התפקיד של הכהן הגדול זה להיות נביא? התפקיד שלו להיות נביא? לא. מה התפקיד שלו? לעשות את העבודה. שואל אברבנאל, אז למה הקדוש ברוך הוא נתן לו אורים ותומים? מה זה אורים ותומים? זה נבואה. לעשות או לא לעשות, לקנות או לא לקנות, לחבוש או לא לחבוש, לקחת שבויים או לא לקחת שבויים. מאיפה זה בא? זה נבואה. מה פתאום הוא זכה לנבואה? מה פתאום? הרי אין התפקיד של הכהן הגדול להיות מגיד עתידות. אלא מה? כל זה שהוא אומר עתידות מגיע לו מצד מה? מצד האורים ותומים. ולמה הוא זכה להורים ותומים? אומרת התורה, אתה יודע בגלל מה? בגלל שברך ושמח בליבו, היות והוא שמח בליבו שמה? שהאח שלו בא והולך להניג. היות והוא שמח בליבו וכביכול הוא נדחה מן הנבואה, מעכשיו הנביא שעתיד להיות על עם ישראל, מי יהיה? משה רבינו, איבדת את הנבואה? אומר לה, הקדוש ברוך הוא, לא איבדת את הנבואה. גם משה רבינו יצטרך אותך. למה משה רבינו יצטרך אותך? בגלל שאתה יש לך אורים ותומים, והאורים ותומים המעלה שלהם, אומר ארבנאל, גדולה יותר ממעלה של נביא. האורים והתומים המעלה שלהם גדולה יותר מנביא. למה גדולה יותר מנביא? מסיבה פשוטה מאוד. כנבואת נביא, אומרת הגמרא במסכת יומא דף ע"ג, חוזרת. אמר הקדוש ברוך הוא בעוד 40 יום וננבה, נפחת נפחה? לא. למה היא לא נהפכה? כי ברגע שעשו תשובה, האנשים נהפכו, לא צריך להפוך את נינווה. אז גם אם הקדוש ברוך הוא אומר נינווה נהפכת, אם אנשים עושים תשובה, אז זה לא נהפך. זה מה שכתוב כאן. אם ככה רבותיי, למדנו דבר נפלא. אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אמר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לך אורים ותומים, שמה שאומר האורים ותומים, הקדוש ברוך הוא לא חוזר. מה שהוא אומר, ככה מתקיים. יוצא שמעלת האורים ותומים, אומרת הגמרא, היא גדולה יותר ממעלת הנבואה. אמר לו, לא שהפסדת, לא שהפסדת הנבואה. קיבלת עכשיו מעלה יותר גדולה מן הנבואה. מה המעלה גדולה יותר מן הנבואה? האורים ותומים, אומרת הגמרא, מעלתה גדולה יותר. עד כאן דברי אברבנאל, דבר נפלא ביותר. טוב, רבותיי, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, בואו ננסה להבין מה מונח כאן. משה רבינו, במשך 7 ימים בסנה, כך אומרת התורה, 7 ימים בסנה, מנהל מסע ומתן עם הקדוש ברוך הוא. מנהל מסע ומתן עם הקדוש ברוך הוא, כן ילך, לא ילך, כן ילך, לא ילך, מנהל מסע ומתן. אומר לה הקדוש ברוך הוא, גם מתמול, גם משלשום, גם מאז דברך, מדבר איתו, ומשה רבינו מסרב ללכת, כך אומרת התורה. משה רבינו, יש לו טיעונים, מה הטיעונים שיש בו? אני כבד פה וכבד לשון, לא איש דברים אנוכי, גם מתמול, גם משלשום, גם מאז דברך על עבדיך. כי כבד פה או כבד לשון, אומר משה, מה אתה רוצה ממני? אתה יודע שאני כבד פה. מאז שלקחתי את הגחלים, שמתי אותם בפה, מאז הפכתי להיות מגמגם. הוא אומר, אני לא, אף אחד לא יבין אותי, איך אני אדבר? מי שיבין מה אתה מדבר? הוא אומר, אין לי מה לדבר. הוא אומר לו, אל תדאג, אני אשלח אתה, אתה תלך, ואתה יהיה עם פיך ואורתיך אשר תדבר, הכל בסדר. אומר לו משה רבינו, ריבונו של עולם, למה? שלח נא ביד תשלח, אומר כאן מי, ביד מי שאתה רגיל לשלוח, מי היד עכשיו? אהרון הכהן, מה רע באהרון הכהן? ימשיכו, למה אתה צריך אותי? מה אומר לקדוש ברוך הוא, הבנתי. אומרת התורה, אתה דואג על אהרון אחיך? ידעתי, כי דבר ידבר הוא, וגם הוא יוצא לקראתך ורעך ושמח בליבו, אל תדאג, הוא לא ייפגע, אין לך שום דאגות, הכל בסדר גמור. אלה הדברים שכתובים כאן. טוב, רבותיי, בא הרב יחזקאל למשטיין, ושואל שאלה, הקדוש ברוך הוא לא ידע מה נעשה אצלו בלב? הרי הטיעון שהוא מגמגם,
אם הקדוש ברוך הוא שולח אותך, אז הוא יודע שאתה מגמגם. אם הקדוש ברוך הוא שולח אותך מגמגם, אז הוא אומר, תשמע, אני רוצה מגמגם. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? איך אמר נער אנוכי? בסדר גמור, אתה נער אנוכי, ואני שולח אותך בתור נער. מה הטיעון הזה אני מגמגם? הקדוש ברוך הוא אומר, אני יודע שאתה מגמגם. מה הוא חשב, שהקדוש ברוך הוא לא יודע שהוא כבד פה וכבד לשון? אז מה הוא מתנגד? משה רבינו כל הזמן היה לו בלב דענה אחת, מה? אהרון אחי פגע, זה מה שהוא עשה, אבל הוא לא אמר את זה. הוא נהל מסע ומתן, לא, אני מגמגם, לא, תשלח מישהו אחר, לא, מישהו זה, תשלח, כולם יותר טובים ממני, כל מה שכתוב בחז"ל על העניין הזה. רבותיי, נשאל את השאלה. במשך השבעה ימים האלה, במצרים, המצרים ממשיכים להתעלל בעם ישראל. המצרים ממשיכים להתעלל בהם ולעשות להם צרות, וימהרו את חייהם בעבודה קשה ובחומר ובלבנים ובכל הבשר בשדה, הכל נעשה שם. הוא מנהל מסע ומתן, הקדוש ברוך הוא הלך לגאול, לא תלך לגאול, אתה מתאים, אתה לא מתאים, מגמגם, לא מגמגם. משה, שולחים אותך לגאול, תלך לגאול, מה? לא, אהרון אחי ייפגע. אז מה אם הוא ייפגע? 600 אלף אנשים מבני 20 עד 60 שנמצאים שם עדיין לא מתו במכת חושך, כל המיליונים האלה. מיליוני אנשים מתייסרים במצרים, ומשה רבינו, מה מעניין אותו? אח שלו ייפגע, איך אומרים בעברית? אז מה? אבל בינתיים נפגעים כמה מיליוני אנשים כל יום על ידי מצרים. מה זה אחיך ייפגע? מה אחיך כאן בניסיון הזה? ושבעה ימים הוא מנהל מסע ומתן? לא! עד שבסוף הוא אומר, אהרון ייפגע. רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא ידע מה בסתר ליבו של אהרון, של משה רבינו? הוא לא ידע מה בסתר ליבו של משה רבינו, שבאמת משה רבינו לא רוצה ללכת בגלל מה? בגלל מה? בגלל שאהרון ייפגע. אז הוא יודע למה הוא רוצה ללכת. הוא יודע שהוא לא רוצה ללכת כי אהרון אחיו ייפגע. אז למה אתה לא אומר לו על היום הראשון? אל תדאג, משה, אני יודע מה בסתרי ליבך. אתה דואג שאחיך ייפגע? אל תדאג, אהרון מחכה לך. ותסיים את העניין. מהו מסע ומתן הזה שבוע? ראיתי בשם רב חזקי לוינשטיין, זכר צדיק לברכה, שאמר, אתה יודע מה הניסיון? אם משה היה אומר על היום הראשון, אני הולך, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה יכול ללכת חזרה למדיין. מה היה הניסיון? אם משה יסכים ללכת ולדרוך על אהרון הכהן. זה היה הניסיון. אילו משה היה מסכים, מטעם הטיעון, שיש מיליוני אנשים שמחכים לך לגאולה, מיליוני אנשים שסובלים, משה רבינו אומר, שמים בצד עכשיו את אח שלי, ואני דואג לעם ישראל. אילו היה דואג, לא דואג לעם ישראל, ולא דואג לאח שלו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה לא הופך להיות גואל. מתי נבחר משה רבינו להיות גואל? כשמשה רבינו סירב ללכת ולפגוע באח שלו. אחרי שמשה רבינו סירב, שלח נביא תשלח, אמר, אח שלך, אל תדאג, הוא ישמח. למה? התשובה שאומרים המפרשים, אמר הקדוש ברוך הוא, לא יכול להיות שיהיה גלות מצרים שבאה בגלל מכירת יוסף. כאשר אחים מכרו את אח שלהם למצרים, לכן התגלגל הדבר וירדו למצרים. אותות אנחנו מגיעים לשם, חג הפסח. על מה? וירד מצרים, מה אומר אספסמס, אנוס על פי הדיבור. מה זה אניס על פי הדיבור? שעם ישראל היה לקוי בלשונו, כמו שאומר משה רבינו, מה? אתה ידעתי מה אומר? עכשיו אני יודע, למה עם ישראל סובל מכל מה לשון? למה? יש בהם דלתורין, הוא מספרי לשון הרע. פירוש הדבר שמה? שברגע שמוישה רבינו רואה שיש בהם מלשינים, עכשיו הוא מבין למה הם סובלים. ירדנו למצרים בגלל שהאחים שנו את יוסף ומכרו אותו, ופגעו באח. אמר משה רבינו, לא ייתכן שתהיה גאולתם של ישראל כאשר אח פוגע באח. אם אח פוגע באח, לא תהיה גאולה. לכן משה רבינו סירב. אומר רב חזקי לוינשטיין, זה גוף הניסיון שהיה למשה רבינו. האם הוא ילך לגאול או לא ילך לגאול? זה היה הניסיון. אם משה רבינו היה אומר, אני הולך, היה אומר, לא לך הביתה. כל מה שהקדוש ברוך הוא נקח את משה רבינו, בגלל שהוא סירב שבעה ימים. אמרתי, הוא כזה, טיעון כזה, טיעון כזה. למה יצא הקדוש ברוך הוא ידע מה בלב שלו? מה הוא ידע? שבלב שלו מסתתר דבר אחד. מה? אח שלי. אח שלי! אח שלי פגע! אמר הקדוש ברוך הוא, זה?
וראה ושמח בליבו. זה הטיעון שזכה משה רבינו להיות המנהיג, ואהרון הכהן הפך להיות, מה? היורש שלו, הכהן הגדול. עד כאן הדברים שכותב רבי חזקאל לוינשטיין, דבר נפלא. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה ששואל הרב נבנצל בספר שלו. מי לא היה שמח לפגוש אח אחרי 50 שנה, אחרי 60 שנה, אחרי 40 שנה, יש שלוש דעות, בין כמה היה משה רבינו כשהוא עזב את מצרים. אחד אומר בן 18, אחד אומר בן 20, אחד אומר בן 40. 40 שנה לא רואה את אח שלו, קדוש ברוך הוא אומר לאהרון, אהרון, אח שלך מגיע, קטן, מוישה, מגיע. לא ישמח לראות אותו? אומרת התורה, וראה ושמח בליבו. בשכר שראה ושמח בליבו, זכה לאבני החושן. שואל הרב נבנצל בספר שלו, מי לא ישמח? מי לא ישמח? אח שלך בא, ולא רק שהוא בא. אומר לה, הקדוש ברוך הוא בא והוא יגאל את ישראל ממצרים, יגמר השעבוד, הוא מוציא אתכם תוך שנה אחת, מרגע שהוא מגיע, יוצאים ממצרים. מי לא ישמח? מה הגדולה הזאת של וראה ושמח בליבו, שמשלמים על זה כזה שכר, שמה? אבני החושן על ליבו, בגלל שהוא ראה ושמח בליבו. איזה אח לא ישמח לבואו של אחיו? איזה מין דבר זה? כך שואל הרב נבנצל בספר שלו. רבותיי, אני רוצה לומר רק נקודה אחת, מבלי להאריך בה, בסייעתא דשמיא. אם אתה רואה שזה השכר שקיבל אהרון הכהן על וראה ושמח בליבו, אתה מבין את גודל הניסיון. מגודל השכר שניתן על וראה ושמח בליבו, אתה מבין את גודל הניסיון. למה? כמובן שהדבר שנקרא קנאה, המושג שנקרא קנאה, הוא דבר נורא. משנה באבות אומרת, שלושה דברים מוציאים את האדם מן העולם. ואילו הם מה? הקנאה, התאווה והכבוד. הראשון שבהם זה הקנאה. לא כתוב מוציאים אדם. מה כתוב? האדם, לא משנה מי הוא. האדם, יהיה מי שיהיה, מוציא אותו מן העולם. בספר ים דרך, הוא כותב שהוא לא מבין מה האדם מקנה. הוא לא מבין. מה יש לקנות? אם זה מגיע לך, תקבל. אם זה לא מגיע לך, לא תקבל. אין אדם מוכן לחברו, אפילו לא בנונימה. אז מה יש לך לקנות? במה אתה מקנה? תסביר לי. מה יש לך לקנות? הוא אומר, אין לקנאה שמץ של דבר. לא סתם אומר שלמה המלך. ורקב עצמות, קנאה. זה דבר שמביא ריקבון. מה, לא הבנתי, מה יש לך לקנה? אם זה שלך, תקבל את זה. לא שלך, לא תקבל את זה. אז מה יש לך לקנות? מה מונח בזה? כך שואל הרב ים דרך. הוא אומר תשובה, אתה יודע איפה הניסיון האמיתי בקנאה? כשיש לך דבר, הוא כבר שלך, קיבלת אותו. ועכשיו לוקחים אותו ונותנים אותו למישהו אחר. שם הקנאה היא דבר מוסבר. שלוקחים אתה, היה לך, ולוקחים את זה ונותנים למישהו אחר, שם מתעורר הקנאה. אתה רוצה לראות ראיה? בבקשה, בוא נראה ראיה. אומרת הגמרא במסכת מנחות דף קופטט, רבי יהושע בן פרחיה אומר, בתחילה כל האומר לי עלה לגדולה, מה אני עושה איתו? רבי יהושע בן פרחיה, בתחילה כל האומר לי עולה לגדולה, אני כופתו לפני הארי. כך הוא אומר. למה? הוא כל כך ברח מפני הכבוד ולא רצה כבוד, הוא אמר, מי שיקח אותי ויעלה אומר לי עלה לגדולה, אני שם אותו לפני אריה. עכשיו הוא אומר, אחרי שנעשיתי אב בדין, עכשיו מי שאומר לי לרדת, מה אני עושה לו? קומקום של חמין אני שופך לו על הראש. שמעתם? קומקום של חמין. אלף כל אתם יודעים מה זה קומקום. קומקום, פעם היה קומקום, אתם זוכרים קומקום. היום יש מחם חשמלי, אתה אומר למישהו קומקום, הוא לא יודע מה זה. נו, קומקום חמין, קומקום של חמין אני שופך לו על הראש. דבר נורא. רבותיי, מה זה? אומר הרב נבנצל, יוצא שמה, שכל עוד שהוא לא הרגיש את המושג של גדלות התורה שיש לאב בדין, לא מדבר עכשיו על שאלה של כבוד. אדם שמקבל משרה רוחנית, זה נותן לו כוחות רוחניים. הוא אמר, אני לא רוצה כוחות רוחניים, לא רוצה כבוד. אבל היום אחרי שהוא התעלה לדרגה של מה? של ראש בדין. אז מה, אב בדין? עכשיו מי שאומר לרדת, אני שופך עליו חוקים של חמין. אהרון הכהן היה נביא! אהרון הכהן היה מנהיג, ועכשיו בא משה רבינו אומר לו, לך. מה צריך להגיד? כמו רבי יהושע בן פרחיה, קומקום של חמין אני שופך. מה הוא עשה? מה פתאום? שום דבר, הכל בסדר גמור.
ורחב ושמח בליבו. איזו בחינה זאת? איזו בחינה זאת של אהרון הכהן? אומר אהרון הכהן, מי? אני משהו? אני כלום. מה אני כלום? שום דבר. קדוש ברוך הוא רוצה, הוא שם אותי פה. קדוש ברוך הוא בא, אומר, עבור מפה, תהיה פה. מה, אני משהו? זה תלוי בי? מה שטוב לקדוש ברוך הוא, זה יעשה. פעם אני הייתי המנהיג, עכשיו אחי המנהיג, אני העוזר שלו בסדר גמור. אין שום בעיה. אם ככה בסייעתא דשמיא, כותבים המפרשים, הגיע אהרון למצב כזה שמה? שלא רק שהוא ויתר לאח שלו. ויתור, יש כאלה שמבטרים. יש כאלה שמבטרים אפילו בשמחה. יש כאלה שמבטרים אבל עם צביטה בלב. הוא מבטר אבל עם צביטה בלב. אהרון הכהן ויתר, ולא רק שוויתר, עוד ורעך ושמח בליבו. הלב הזה הצליח להתנקות לגמרי מכל מידה רעה שנקראת קנאה. הוא לא קנאה באח שלו, הוא שמח באח שלו. כותב המדרש, כך מבאר הזית רענן, שמחת ליבו הייתה יותר ממה שאפשר לפרש בפה. ורעך ושמח בליבו, זה הפירוש. פירוש הדבר שהייתה השמחה עוצמתית כזאת, ובמדרגות כל כך שהיא גברה על הלב שלו, היא עלתה על הלב. זה ורעך ושמח בליבו. איך הגיע אהרון לדבר הזה? אהרון הגיע לשלמות המידות שבין אדם לחברו. שלמות המידות שבין אדם לחברו, אומר אהרון, אין לי שום קנאה באח שלי. שום קנאה. אדם שיש בו שמץ, שמץ של בעיה בדמותו של האדם, הוא כבר לא יכול להיות כהן גדול. לא יכול להיות. הוא צריך להיות נקי לגמרי. אומר רבי חיים שמולביץ בספר השיחות שלו, במאמר חב ג' שנת תשל"ב, איך יכול להיות שאלי שואל בתוך האורים ותומים, אם חנה שיקורה, רק שפתיה נאות וקולו, קולה לא ישמע, ויחשיביה אלי, מה הוא עשה? הוא שאל באורים ותומים. מה כתוב באורים ותומים? שיקורה. כך כתוב. אז הוא בא ואמר לה, שיקורה. מה אומרת לו חנה? לא, אני לא שיקורה. לא, אתה אדון בדבר זה, אומרת הגמרא במסכת ברכות. אתה טועה. לא כתוב שם שיקורה. מה כתוב שם? כשרה או כשרה. לא כתוב שיקורה. לא קראת נכון. שואל רב חיים שמולביץ, איך יכול להיות שהוא לא קרא נכון? זה האורים ותומים. מה זה תומים? שאתה יודע איך לקרוא את זה. אז איך אתה אומר שאתה לא יודע איך היא קרא את זה? זה לא שיקורה, זה כשרה. אומר רב חיים שמולביץ, היות והוא לא הרגיש בצערה של חנה שאין לה ילדים. אחד שלא מרגיש בצער של אדם שאין לו ילדים, אדם כזה טועה, מקשרה לשיקורה. כדי לדעת איך לקרוא את זה באורים ותומים, צריך להיות מושלם בכל המידות. זה המעלה. אם אלה הפני הדברים בסייעתא דשמיא, בואו נראה סנסן יפה של השמן ראש בפרשת קורח. רבותיי, השמן ראש בפרשת קורח מדבר על קורח. ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, ודתן ואבירם, ורון בפל בני ראובן, ויקומו לפני השם, ואנשים בני ישראל 50 ו-200. מה הם רוצים? מה הם רוצים? נתקנה קורח בנשיאותו של אליצפן בן יופי, הוא רוצה להיות. כתוב בחז"ל הקדושים, כך מביא שם רש"י במקום, שאמר קורח, אמר למשה רבינו, אתה לקחת להיות מנהיג, מגיע לך להיות מנהיג. למה מגיע לך להיות מנהיג? כי אתה שמעת מפי הגבורה את כל עשרת הדיברות. יוב, אתה שמעת את כל עשרת הדיברות, אנחנו רק שמענו, אנוכי ולא יהיה לך, מגיע לך להיות מלך. אבל אהרון אחיך, מה איתו? הוא שמע רק שתי דיברות. אז למה נתת לו להיות כהן? אני והוא, אומר קורח, שמענו אותו דבר. אם אתה מלך, אני אהיה כהן גדול. מה פתאום אתה? מה פתאום אהרון אחיך? אני! מה אומר לו משה רבינו? בוקר ויודע השם את אשר לו. מה אומר שם רש"י? כמו שלא תוכל להחליף יום ללילה, ככה לא תוכל להחליף את הכהונה של אהרון הכהן. למה? בין יום ולילה כתוב מה? ויבדל אלוקים בין היום ובין הלילה. כמו שכתוב, ויבדל אלוקים, ככה לא תוכל להבדיל, שנאמר, ויבדל אהרון להקדישו קודש קודשים. מה כתוב כאן? אומר הספר שמן ראש רעיון נפלא ביותר. אמר לו מוישה רבינו, למה קוראים לאהרון הכהן ויבדל אהרון להקדישו קודש קודשים? אתה יודע למה אהרון הוא קודש קודשים? כי אהרון מושלם במידות שבין אדם למקום ובין אדם לחברו. קדושים תהיו, זה בין אודום למוקוים. מה כתוב בפסוק? ויבדל אהרון להקדישו קודש קודשים. היה כאן שני שלבים.
שלמות בבן אדם למקום ושלמות בבן אדם לחברו. קורח נתקנה בנשיאותו של אליצפן. קורח נתקנה בנשיאותו של אהרון הכהן. אומר לו משה רבינו, בשביל מה אתה צריך להיות כהן גדול? אתה בחיים לא תדע לענות באורים ותומים. למה לא תדע לענות באורים ותומים? אם יש לך מידות של קנאה, האורים והתומים לא יענו, כי אתה מושחת במידות. אז מה תהיה כהן גדול? כל המעלה של כהן גדול שמתנעלה מדרגה של נבואה שאינה חוזרת על ידי האורים ותומים, בשכר מה? ורעך ושמח בליבו שאין לו שום, אין לו שום קנאה. אם אתה מקנה, לא תהיה כהן גדול, אז מה אתה נלחם? מה אמר לו בוקר ויודע? כשם שאי אפשר להפוך יום ללילה, ככה לא תוכל להפחת את אהרון. מה זה בוקר בלילה? כותב הספר שמן ראש. לאנשים יש לפעמים זמנים יפים בחיים. אלה הימים שנקראים בשם בוקר, הימים היפים. יש ימים שהם ימים של חושך, ערב. אבל צריך לדעת, ויהי ערב, ויהי בוקר. יש גלגל, הגלגל מסתובב, לפעמים תקופות קשות, מגיע תקופות טובות יותר. יש גלגל. אומר מוישה רבינו לאהרון הכהן, אומר לקורח, לאהרון אחי היה בוקר. היו לו ימים שהנהיג את עם ישראל במצרים, הוא היה הנביא, הוא היה מנהיג. פתאום בא הקדוש ברוך אומר אהרון, תודה רבה, בבקשה אהרון, הרגיע משה אחיך. מה נהיה לו בבת אחת? הפך להיות מה? ערב. מהבוקר הפך להיות ערב. אז תראה מה הפסיד, קרה לו משהו. אותו מידה שהייתה לו בבוקר, אותו הנהגה הייתה לו בערב. נשאר כולו דבוק בקדוש ברוך הוא. תגיד, אתה יכול להפוך בוקר לערב? אם אתה תהיה מנהיג ויזרקו אותך, אתה תוכל להשתנות, תהיה איזה שינוי? לא תהיה, אתה תשאר אותו דבר או לא? רק אדם שיכול שזורקים אותו מבוקר לערב, והוא נשאר אותו דבר, רק האדם הזה יכול להיות מנהיג. ולכן אמר, אתה לא יכול להיות מנהיג. למה? כי המידה שלך היא קנאה. אדם מקנה לא יכול לשאול באורים ותומים, אז אין לך בכלל מה לחפש את המידה הזאת, אז אל תחפש את העניין הזה. למדנו מכאן רבותיי, שסיומה של הפרשה, שמה יצירותה של הפרשה, מסיימים בבגדים של הכהן הגדול, מסיימים בבגדים האלה, כאשר יש לנו את החושן. מהו החושן? החושן הוא החלק שזכינו בגלל מה? בגלל ורעך ושמח בליבו. עם אלה פני הדברים רבותיי, לפני שאנחנו ניגשים לחזק חזק ונתחזק, נכנסנו לחודש אדר, בוא נראה דבר יפה שמצאתי בשתי ספרים. בספר אחד נקרא אורה ושמחה, והשני אורי ואישי. שניהם כותבים, אהרון הכהן בגימטריה פורים. אהרון הכהן גימטריה פורים. בדקתי אותו גימטריה. 3, 3, 6. זה המידה, זה המספר. פורים 336. אהרון בגימטריה 256, הכהן גימטריה 80, 336. מה זה אומר? מצא גימטריה, אהרון פורים, יפה מאוד. אומרי, ראיתי בספר שנקרא קדושת המלך, שאומר דבר יפה מאוד. אולי נקדים קודם מה שכותב רבי שמואל דיוזידה, מה שכותב האלשך הקדוש. הפסוק האחרון של מגילת אסתר, הפסוק האחרון, אוטוטוט בעזרת השם. מה כתוב שמה? כי מרדכי היהודי, כולם אומרים את זה בקול, מרדכי היהודי, משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודים, ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו, ודובר שלום לכל זרו, נכון? ככה גומרים, בסייעתא דשמיא. מה כתוב כאן? כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודים, כבר קראת קודם. פרשת דולת מרדכי, הלא הם טובים על ספר מלכם, עדיין הוא פרס, כבר קראת גדול, מה עוד פעם גדול? ורצוי לרוב אחיו, מה זה לרוב אחיו? לא לכולם. למה? למה לא לכולם? למה לא לכולם? כיוון שיש כאלה שאמרו שהוא זה שעשה את כל הבלגן. למה? אם היית משתחווה לפני המן, הכל יעבר בקלות. אתה, איך אומרים, אתה הדלקת את חיזבאללה. אתה, אם אתה לא היית מדליק את רפצנג'ני, הוא לא יזרק חוטים עם התותים, אז אתה אשם? יופי, אתה אשם! אתה טיבחת אותנו, ואתה, ואתה, ואתה! אז זה היה רצוי לא לכולם, היה רצוי לרוב אחד. יפה מאוד. דורש טוב לעמו, ודובר שלום לכל זרו. מה כתוב? אמר מרדכי,
אתה כן מבסוט ממני, לא מבסוט ממני, שונא אותי, לא שונא אותי, אני עושה טוב לכולם. דורש טוב לעמו, גם למתנגדים וגם לאוהדים, כולם. לא היה לו שום הבדל, בגלל שאתה צעקת עליי שאני עשיתי את המחלוקת, בגלל שאתה צעקת עליי, שום דבר. אני אותו דבר עוזר למי שצעק עליי ולמי שתמך בי, הכל בסדר גמור. ודובר שלום לכל זרעו, כולם היו בחינת הילדים שלו. המרדכי היהודי לקח כל יהודי, זה בן שלי, זה המידה שלו. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא. אם הוא לקח כל אחד בתור בן, הוא לקח את היוזמה לעזור לכל אחד, מה הייתה המידה של אהרון הכהן? אומרת המשנה במסכת אבות, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומרכבן לתורה. מה כתוב כאן? ודובר שלום לכל זרו. מה זו המידה הזאת? המידה הזאת היא המידה שמתקנת את העניין הזה של שלמות בין אחד לשני. אומרים רבותינו, לכן תיקן מרדכי יהודי משלוחי מנות. מה זה משלוחי מנות? משלוחי מנות, הכוונה שאדם ששולח מנות הוא מרבה על ידי זה אהבה ואחווה ושלום ורעות, אז הוא מתעבר בחלק מהנשמה של אהרון הכהן. שמה היה אהרון הכהן? אוהב שלום ורודף שלום, זו המידה שלו. חוץ מזה, כותב החידה שהגזרה שהייתה בפורים הייתה בגלל מה? בגלל מכירת יוסף, כך כתוב בחידה. למה? כתוב ויקנאו בו אחיו. הקינה הזאת היא הביאה עלינו הגזרת פורים, כמו שכתוב, אתם מכרתם את אחיכם מתוך אכילה ושתייה, תמחו להשמיד, להרוג ולאבד מתוך אכילה ושתייה. לכן תקנו משלוח מנות איש לרעהו, להיות שמח האחד בטובת חברו. אומר הספר בתיים, פרשת פנחס, ואהרון הכהן הוא המושלם במידה זו, שנאמר אצלו ורעך ושמח בליבו, והיה שמח בטובת חברו. ולכן אומר הספר הזה, פורים בגימטריה אהרון הכהן, כי עיקר הפורים לשמוח בשמחת אחרים. זה היסוד הגדול שלמדנו כאן. בעזרת השם, במוצאי שבת, יום הדהילולה, זה משה רבינו. זין באדר, בזין באדר נולד משה, ובזין באדר נפטר משה. משה רבינו, כידוע לכולם, היה עמודה דצלוטון די ישראל. הוא היה אבא שעמד בתפילה, כמו שכולנו יודעים שהקדוש ברוך הוא קורא לו ראיה מהמנה. בשונה מנוח שלא התפלל, נקרא בשם ראיה שתיה. מוישה רבינו, ויחל משה פני השם אלוקיו, הפך להיות ראיה מהמנה. ויחל משה, עמד בתפילה שנעשה אכילו, הוא נהיה בחולה על תפילות על ישראל. זה מוישה רבינו. וקודמן שמוישה רבינו היה חי, הוא נשא את תפילותיהם של ישראל. כותב הרמב"ן, דבר פלט, לפרשה סיטרוי, כותב הרמב"ן, בשעה שיתרו שאל אותו, תגיד, למה העם ניצם עליך מהבוקר עד הערב? מה אתה עושה? ויעמוד העם על משה מן הבוקר ועד הערב, ויער חותן משה את אשר הוא עושה, ויאמר, מה הדבר הזה אשר אתה עושה לעם הזה? מדוע אתה יושב לבדך, וכל העם ניצב עליך מבוקר עד ערב? ויאמר משה לחותנו, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים. מה זה לדרוש אלוקים? מה זה? לשאול שאלות, משפטים. כך הוא אומר. התרגום אומר, למית באולפן, לשאול תלמודו מפי הגבורה. תשמעו מה כותב הרמב"ן. השיב משה לחותנו, צריכים הם שיעדו עליי זמן גדול מן היום, כי לדברים רעים רבים באים לפניי, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים להתפלל על חוליהם ולהודיע מה שיעבד להם, כי זה יקרה דרישת אלוקים. וכן יעשו עם הנביאים, כמו שאמר לפנים בישראל, כה אמר האיש בלכתו לדרוש אלוקים, לכו ונלכו עד הרועה. וכן בדרשת את השם מאותו למור, האחיה מכל איזה, מלאכים ב', שיתפלל עליו ויודיענו אם נשמע תפילתו. וכן נאמר אצל רבקה, ותלך לדרוש את השם. פירוש הדבר, מה עשה משה רבינו? כל אחד שהיה לו חולה, לאיפה הלך? למוישה רבינו. ומה עשה משה רבינו? זה אתה לא יכול לבזר שרי 50, שרי עשרות, שרי אלפים. אתה הולך להתפלל, מי לקח את עם ישראל בתפילותיו? מי נשא את עם ישראל בתפילות שלו? מי? ראיה מהמנה, זה מוישה רבינו. זה היה איש שהיה עמוד התפילה שלנו. רבותיי, גם בגזרה הנורא שהייתה בימי מרדכי ואסתר, של יהו הנביא עלה למעלה למרום וניסה לגייס את האבות הקדושים, ואמר להם, בואו,
אבות הקדושים אמרו, אם עם ישראל חטא, מה אתה רוצה? בא מוישה רבינו, בא למוישה רבינו, אמר אליהו, מוישה, תקום! אמר לו, מה קרה? אומר, חטאו למטה, אומר, חטאו, מה אתה רוצה? אמר לו, לא הבנתי, בעגל מה עשית? לא כתוב, ויחל משה את פני השם אלוקיו, לא התפללת, תתפלל! אמר מוישה רבינו, יש מי שיתפלל מלמטה? אמר לו, כן. אם ככה מרדכי מלמטה ואני מלמעלה ונבטל את הגזרה. יוצא רבותיי שעמוד התפילה שעזרה לעם ישראל בימי גזרת מרדכי ואסתר, מי היה? מי היה? משה רבינו, הוא היה. מוישה ראה מהמנה למעלה ולמטה היה מרדכי היהודי. רבותיי, ההילולה שלו ביום ראשון, אבל צריך לדעת שמוישה רבינו ממשיך להתפלל עלינו מלמעלה. כולנו צריכים תפילות. במצב הקשה שעם ישראל נמצא בדרום ובצפון ובכל מקום שרוצים להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים אשר בכל מלכות היהודים בכל העולם. מה הדרך היחידה? לדפוק על דלתי התפילה, להתפלל, זה הכוח. והכוח הזה הוא הכוח שעוזר, כמו שמוישה רבינו, ויחל משה פני השם אלוקיו, עד שנענה ויאמר השם סלחתי כדבריך. מופיע במפרשים על הפסוקים בחוקותיי תלכו, ומצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. אם בחוקותיי תלכו, אלה שלושה גואלים שנקראים א' מן. אהרון ומשה, הגואלים שהוציאו אותם ישראל ממצרים. אסתר ומרדכי, הגואלים שהוציאו אותנו מגלות מדי. והגואל השלישי, אליהו במשיח, כשיבואו שניהם בעזרת השם לגאול אותנו בקרוב, כאשר אנחנו גומרים בסייעתא דשמיא את חומש שמות עם פרשת הבנייה של המשכן, כמו שבנה הקדוש ברוך הוא בנינו את המשכן, כך יעזור הקדוש ברוך הוא שיוריד לנו את בית המקדש שלם מלמעלה, ונזכה ויקוים בנו חזק חזק ונתחזק בביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן.